מי באמת שולט בתודעת הציבור במדינת ישראל, לדעתך, מניסיונך? וואו, על ההתחלה זרקת אותי לתוך בור של רפש. קודם כל הפוליטיקאים, חשוב להגיד. השאלה מי יותר ומי פחות. אבל אני חושב שיש הסכמה על זה שביבי נתניהו הוא מומחה בלשלוט על תודעה. אני חושב שגם המעריצים שלו וגם השונאים שלו ייתנו לו את הכבוד הזה. זה אומנות לא פשוטה, בעיניי בזויה, שפוליטיקאים עושים לנו את זה, אבל כל הפוליטיקאים, אבל המאסטר הוא המאסטר. כן. אתה אבל למעשה מתמחה בזה, זה משהו שאתה מתעסק בו בעצמך. כן. איך אתה רואה שבעצם עושים את זה בפועל? זה כל כך גדול, אבל זה נורא דומה לו לאומנות חושים ולקסמים. קודם כל, אומנות הסחת הדעת שם היא מרהיבה. בסדר? אם יש משהו שפוליטיקאי יודע, וביבי אומן בזה, זה ברגע שהוא נקלע לבעיה, הוא פשוט יוצר משהו ספקטקולר במקום אחר, שמסית את העין הציבורית לשם. ספין. כן, זה ספין, או פשוט מסך עשן קוראים לזה. אבל זה אומנות שהרבה פוליטיקאים משתמשים, והוא לוקח את זה למקסימום. הוא לא היחיד, אגב, חשוב להגיד. זה אומנות פוליטית. שוב, בזויה בעיניי. אנחנו תמיד שוכחים שהפוליטיקאים שלנו, הם המשרתים שלנו, הם עובדים עבורנו, לא אנחנו עבורם. אתה יודע כמה פעם, אני לא חושב שאני אי פעם הצבעתי בבחירות לאותה מפלגה פעמיים. אני ממש לא. מבחינתי, אם אתה, if you don't deliver, bye, פירק לך את המיקרופון. בסדר גמור. If you don't deliver, bye, אני עובר לבאדם הבא. הם צריכים לשרת אותנו, הם כמו עובדים שלנו. כן. ובוס שמעריץ את העובדים שלו, בהכרח יביא את החברה שלו לפשיטת רגל. זה אחד לאחד. אז כן, אז בוא ניפטר מהפועל הערצה. קיבלתי. מתנצל גם אם זה העמיד אותך במקום לא נוח. לא, להפך. זה עדיין מחמיא לי, גם ברור לי למה אתה מתכוון. אבל זה מעבר... הבנתי. אני אגיד לך אפילו יותר מזה. יש אנשים שהם יש אנשים שעבורם הפוליטיקה זה קצת כמו קבוצת כדורגל. זאת אומרת, אתה אוהד אותה גם כשהיא יורדת לליגה ג' וזה טעות חמורה מאוד. אתה צריך כל הזמן לבחון את האנשים שבחרת. ואתה לא צריך להאמין להם שאומרים לך שאם אומנם הם היו מאוד גרועים, אבל אם לא תבחר בהם יהיה מאוד רע. זה לא נכון. תמיד לתת הזדמנות לדברים אחרים. תשמע, אני הפכתי מאיש שמאל לאיש ימין. אנשים לא יודעים, בפייסבוק אני שנוא. בסדר? על ידי ביביסטים, וגם על ידי שמאלנים, כאחד. איזה קטע. כן, אני בדוטה, אני איש ימין, אני... מרתק. הוא פשוט גם... אתה, יש לך בעצם ציטוט, שאתה אמרת, בתחום הפוליטי, כשאני רואה אנשים משקרים לי בפנים, אני משתגע. כי לי יש תואר בשקרנות, יש לי תואר בהנדוס תודעה. אתה בעצם לא מדבר רק על ביבי, אתה מדבר בעצם על כולם. ברור, אני מדבר על כולם, על כולם, ימין ושמאל, בסדר? זה תמיד אחד מהדברים המבלבלים, שאנחנו אומרים, השיטת ה-what about, בסדר? גם הם עושים את זה וגם הם עושים. יש כאלה שעושים את זה הרבה יותר, יש כאלה שעושים את זה מעט, אבל כולם עושים את זה. אבל כן, אני מתמחה, אני מתפרנס משקרים. זאת אומרת, אני משקר לך, ואני גורם לך להאמין שיש לי כוחות. מכל סוג שהוא. זה יכול להיות כוחות על טבעיים, כוחות פסיכולוגיים, לא משנה, whatever. אבל אני עושה את זה אך ורק לצרכי בידור. ובגלל זה מחרפן אותי, שאני רואה אנשים שעוסקים בדבר האמיתי, על החיים שלנו, או מחרפן אותי גם, אתה יודע, אנשים כמו, לא יודע, כמו אורן זריף, בסדר? או כדוגמתו. אורי גלר אפילו, כן. אורי גלר. למרות שאם יש מה שאפשר להגיד על אורי גלר, זה שהוא לא בדיוק משתמש בכוח שלו, על מנת, אומנם הוא שקרן גדול, ואורי חבר טוב, אין לי בעיה להגיד שקרן גדול, אני גם אמרתי לו את זה בפנים, אבל הוא עדיין לא משתמש בכוח שלו בשביל... הוא לא משפיע על החיים שלך. אורי גלר לא משפיע על החיים שלך, בסדר? כן. אבל שמירי רגב עושה את שיטת הרמזור שלה, והכוכבים והיעלומים וזה, היא משפיעה על החיים שלך. זה ממש משפיע על החיים שלך. אז זה הבעיה שיש לי. עם שקרנים שהם יורדים מהבמה, על הבמה אני מרשה לך לשקר. כל שחקן משקר על הבמה. אבל ברגע שאתה רואה מהבמה ומתחיל לשקר לציבור על דברים שהם החיים שלנו, או העתיד שלנו, זה מטריף אותי הדבר הזה.
אני מעולה בלראות את זה, מעולה. אני רואה את זה מיד. אגב, אני רואה את זה גם בצד השמאלי של המפה. כשהחברים שלך אומרים עליכם משהו, אז כנראה שזה נכון. אם החברים שלך, הכי טובים, השותפים שלך, אומרים, הוא שקרן, אז כנראה שאתה שקרן. כנראה שזה התכונה שמאפיינת אותך. ואתה יודע מה, יש כאלה שאומרים, כן, אני יודע, ביבי שקרן, אבל אני בסדר עם זה, יש לו תכונות טובות אחרות. או שהוא שקרן וזה טוב לי. כן, או שהוא משקר בשביל להגן על המדינה, או שהוא משקר בשביל לקדם את האג'נדות שאני מתחבר אליהן. אני לא... ואם אתה אדם כזה, אז לפחות תגיד את הדבר הבא. תגיד, אני אדם שאני בסדר, שהמנהיגים שלי משקרים, כל עוד זה לטובת האג'נדה שלי. אני בגישה אחרת. אני חושב שמישהו שמשקר למעלה, השקר מחלחל למטה. המערכת מתחילה להירקב מבפנים, כי האמת כבר לא חשובה. האמת כבר לא חשובה. כל מיני דעות, קונספירציות מטורפות, ודברים אנשים אומרים בלי לחשוב בכלל, בלי לבדוק, אתה מאמין לכל קשקוש, אתה כבר לא יודע מה נכון ומה לא נכון. אז אני לא סוג של אדם שהוא אבן בוחן לאמת, אבל אני כן אבן בוחן לא רעה לשקר. וואו, משפט מעולה. יש לך משפט שאמרת, אני פוליגרף אנושי. אני יכול לזהות שקר מול העיניים שלי בקלות. זה כבר שקר. זה היה בידור. כל מה שקשור לתחום האמנות שלי, אני מרשה לעצמי לשקר. מרשה לעצמי. לא חושב שיש מישהו שהוא פוליגרף אנושי. אני כן יכול ליצור את האשליה שאני פוליגרף אנושי, וזה משהו אחר. בסדר? זה כבר סיפור אחר. כמה דברים מרתקים יש בנוגע לעבודה שלך, זה שלא יאמן, אבל נתת דוגמה של אורן זריף ואורי גלר, שכמובן אני גם מפריד ביניהם טיפה, אבל בעצם שם הם עושים את האשליה שיש להם איזשהו כוח על טבעי. אתה מעולם לא עשית את זה. או תתקן אותי אם אני טועה, נכון? אתה בעצם אומר, אני עושה מניפולציה, אני מנטליסט. אז בוא נדע גם את זה. כי גם אני חטאתי בזה, וזה חטא שאני עדיין, אני עושה אותו גם ביודעין וגם לא ביודעין. מה הכוונה? אמנם אני אף פעם לא טענתי לקוחות, אבל הרבה פעמים טענתי שאני פוליגרף אנושי, שאני יכול להשפיע על התודעה שלך בדרך של מסרים תת-הכרתיים, או whatever. זה חלק מבחינתי, זה חלק מהבידור. אני לא עומד מאחורי אף טענה שלי שהשמעתי על הבמה של במת אומן החושים. המטרה שלי שאנשים נכנסים להופעה שלי, זה להדהים אותם. ואם אני אומר לך שכן, אין לי כוחות, אני בדרך כלל אגיד לך את זה, כי אני יודע שאני תופס את האנשים האינטליגנטים כמוך, שאומרים, טוב, אין לו כוחות, אבל אולי הוא פוליגרף אנושי. זה אתה יודע, זה אמונה, וזה דבר, זה אחד מהדברים שמעסיקים אותי. נושא של אמונה, אוקיי? ומנגוני אמונה, וזה דבר כל מה שנכתב על זה, אני צורך אותו, זה מרתק אותי. מה גורם לבני אדם להאמין בדברים? ואחד הדברים שגיליתי זה שכולם מאמינים. גם הסקפטים ביותר, והופעתי לקהל סופר סקפטי, אתה יודע, למחקר ופיתוח של רפאל. זה אנשים שהמוח שלהם, כי אתה יודע, זה... אתה מתחיל את המופע ואתה שואל אותם מי כאן מאמין בכוחות, אף יד לא עולה למעלה. ובסוף המופע, אני גורם לכולם להאמין בכוחות. פשוט לא בכוחות על-טבעיים. מה זה משנה אם אתה מאמין שיש לי את היכולת לקרוא מחשבות בעזרת טלפתיה, או לדעת מה אתה חושב באמצעות השפת גוף ואיך השפה התחתונה שלך זזה? מה זה משנה? סיגלת לי כוח שהוא על-טבעי. למה? כי אתה אדם נאור, מערבי, לא מאמין בכוחות. אבל אתה כן מאמין אולי שיש דבר כזה, שפת גוף, אינטואיציה, סוגסטיה, איזה מילים, כל היה האלה. אז לך אני אתן את זה. אבל אם הייתי עכשיו טס לדרום אמריקה, אני זוכר אחרי הצבא טיילתי בדרום אמריקה, אז אני אעשה להם. אני לא אלך על הפסיכולוגיה, כי הם בכלל, המנגנון האמוני שלי, שלהם, הוא בכלל לא מתחיל מהמקום של יש דבר כזה סוגסטיה ואינטואיציה ושפת גוף, הם לא. הם שם, הבסיס של האמונה שלהם הוא בכלל מגיה שחורה. כן. אני אעשה להם בדיוק את אותה הדגמה שאני עושה לך, אני אעשה את זה להם, אני רק אתן סיבה אחרת למה זה עובד. זה ייראה להם כאילו זה מגיה שחורה. אתה יודע שאני טיילתי בדרום אמריקה, כל מקום שהיינו מגיעים אליו, אחד הדברים שאתה חושש בתור מוצ'ילר, מה שנקרא תרמילאי, זה שיקייסו אותך. וכל מקום שהגענו אליו, היינו יוצאים לטרקים ארוכים, 6-7 ימים, ותמיד יש קבוצה שמלווה אותך של המקומיים. על התחלה, הייתי בא למישהו, אני אומר לו, Black Magic, you know? אני נוגע באחד, אני שואל את השני, אתה הרגשת את זה? הוא עושה לי, כן, הרגשתי את זה. אני אומר, you see this? This is what I know.
This is what I know. לא, אתה מדבר גם בשפה הכי פשוטה. yes, see, וזהו. ולא נוגעים בתרמיל שלך אחרי זה. לא נוגעים בך, לא מתעסקים בך, זה יש לו משהו. אבל אם הייתי עושה את זה לך, מה היית אומר? זה בלק מג'יק, מה אתה מקשקש לי? אז הייתי מספר לך סיפור אחר. כן. אתה מכיר שתאומים, נכון, תאומים, הרבה פעמים הם חושבים אותו הדבר, לפעמים גם מרגישים. הנה, תראה איך אני בונה לך סיפור הוא קשור לתרבות שלך. כי זה נכון, אנחנו יודעים את זה, נכון? שתאומים יש איזה חיבור כזה, שהוא קצת, הוא לא על טבעי, אבל יש שם משהו מעבר. אז זה הסיפור אולי שהייתי נותן לך. כל באדם, אתה יכול לתפור לו את הסיפור, בשביל להתלבש על המנגנון האמונה שלו. אז בעצם, הגענו לזה מתוך פוליטיקה ותקשורת, בעצם האנשים שמנהלים אותנו, או שאחראים על החיים שלנו, משתמשים באותם כלים בשביל להשתלט עלינו, על המחשבות, לשלוט לנו בתודעה? כן. התשובה היא כן, זו תשובה פשוטה, כן, קודם כל כולם משתמשים כל הזמן בטכניקות של השפעה, מכל סוג שהוא, כל הזמן, בוס עם העובדים שלו, מוכר רכב במשא ומתן עם הקליינט שנכנס עכשיו לסוכנות, כולם, זה טכניקות שאנחנו עושים, אני עכשיו משתמש בטכניקות מסוג זה או אחר אליך, בסדר? אפשר גם לפרק את זה, את הדברים. אני אשמח לשמוע. למשל, אחד מהדברים שאני תמיד עושה כדי למנוע התנגדות, אני בעצם הולך עם הבן אדם שמולי, אני חושף את הסוד שלי, בסדר? אחת מהטכניקות הכי ידועות, זה גם זה אני עושה לבמה. כשאני אומר לקהל שלי, תקשיבו, אני אומר לכם מראש, אין לי כוחות. זה השלב שבו הם יאמינו לכל מה שאני אגיד לאחר מכן. כי אני התוודעתי על משהו שכאילו, אתה יודע, הרי אחד קוראים לזה סממן סמכות, בסדר? אני כאן נכנס להרצאה על השפעה, בסדר? אבל אחד מהסממני הסמכות החזקים, מה זה סמכות? אתה תופס מישהו שאתה אומר, הוא יודע מה הוא עושה והוא אמיתי. אחד מהסממני סמכות, יש המון סממני סמכות, לבוש זה סממן סמכות, כן, בסדר? חלוק לבן. חלוק לבן, רופא בחלוק לבן, יש סיכוי יותר גדול לרפא אותך מרופא בטישרט. גם אנשי מכירות עם חליפה, או מוכרים. למשל, אתה יודע שאדם שחוצה מעבר חצייה, ברמזור אדום כשהוא לובש חליפה, פי 3 אנשים יותר ילכו אחריו, מאשר אותו בן אדם בטישרט. זה ניסוי שעשו. וואו. אתה עומד שם במעבר חצייה, אתה מסתכל ואתה אומר, יש לו חליפה. נראה לי שהוא יודע מה הוא עושה, אני אלך אחריו. זאת אומרת, המוח שלך מהר מאוד עושה את החיבורים האלה. אבל סממן הסמכות אחד מהחזקים שיש זה אובייקטיביות. אתה יודע למשל, שמכתב המלצה, שהוכנס בו נתון שלילי יחסית בתחילת המכתב, הוכח כיותר יעיל מכתב המלצה שהכל בטוב. הרי בין כה שאתה קורא מכתב שהביא לך מישהו שרוצה להתקבל לעבודה, אתה לוקח את זה בערבון מוגבל, כי אתה אומר לעצמך, אני יודע שהוא כתב, אני יודע שהוא סינן את מה שלא טוב, אני לא אמצא שם דברים רעים. אז מראש, כל מה שאתה קורא שם, אתה לוקח את זה with a grain of salt, עם כוכבית. אבל אם אתה שם במכתב על מצע הזה, יחסית לקראת ההתחלה, איזשהו נתון שלילי, בסדר? אל תכתוב אני פדופיל בשעות הפנאי, אלא תכתוב משהו, הזמן החופשי שלי מאוד חשוב לי. למשל, לא משנה מה, משהו שיחרוג מהתבנית. אתה בעצם גורם לבן אדם שמולך, כל מה שהוא יקרא לאחר מכן, הוא תופס את זה כאמת לאמיתה. כי מה אתה הוכחת, או סממן של סמכות שקוראים לו אובייקטיביות. הדגמת אובייקטיביות. מה זה להיות אובייקטיבי? כדי להדגים אובייקטיביות, אני צריך בעצם לחשוף תכונה שלילית שלי עבורך, ואז אתה אומר לעצמך, בוא'נה, הוא אמר לי משהו עכשיו שנגדו. אם הוא אומר לי משהו שהוא נגדו, שהוא יגיד לי משהו שהוא בעדו, זה כנראה האמת. זאת אומרת, יש דרכים לחשוף את הדרכים. זה אומר בעצם שאתה עכשיו בכל תהליך של שכנוע או שיחה, אני הרבה פעמים אומר לעצמי, איזה דבר קטן אני יכול לתת שלכאורה הייתי אמור להסתיר אותו? לא את הדבר הכי גדול, דבר קטן, כי אני יודע שברגע שאני אחשוף אותו מיוזמתי, ובין כל הדברים האלה מתישהו יחשפו, ותצטרך לתת להם תשובה. אם אני אחשוף אותו מיוזמתי, באותו רגע אני שותה לבאדם את המחשבה שאני אדם מאוד אובייקטיבי, שאני סממן למקצוען. מקצוען זה אדם שיגיד לך את האמת גם כשהיא נגדו. אז הנה, זו דוגמה קטנה. זה מרתק. זה תחום מרתק השפעה. כן. יש לי הרצאה על זה, אתה מוזמן. לגמרי, פשוט אני מנסה גם להבין ואני אשמח שעוד נגיע לכל הדברים שבעצם אתה עושה באופן אישי בכל התחומים שאתה מתעסק בהם, אבל אתה גם ממקומך והידע שלך והסמכות שיש לך, אתה אדם שיכול להגיד לנו בתור אנשים פשוטים, המאזינים ואני, איך בעצם להיות מול הדבר הזה. זאת אומרת, איך לא לתת לבן אדם לשלוט לך במחשבות, איך לא להיות סתם כלי בתוך המשחק של השליטה בתודעה של אנשים. אוקיי. אז קודם כל, הביטוי אנשים פשוטים. אף אחד לא פשוט. אף אחד. בסדר? אין שום הבדל ביני לבין כל מי שצופה בנו עכשיו, למעט זה שבתחום הזה אני מבין יותר.
היית שם כאן מנתח מוח, אז אני הייתי הצופה הפשוט עכשיו. זה חשוב להגיד, לא, זה חשוב כי אנשים אומרים, טוב, אני אדם פשוט, אולי קל להשפיע עליי, לא. מבחינתי, כולם פשוטים בתחום שלי. אמרתי לך, אין לי, אם אתה שואל אותי איזה קהל יותר קשה לי להופיע לו, הצוות מחקר ופיתוח של רפאל, או בסטיונרים של שוק הכרמל, כנראה שהבסטיונרים, בצורה מוזרה, בסדר? כי עם כולם אני אסתדר, אבל מבחינת כמה קל ללנדס התודעה שלך, זה, ככל שבאדם יותר חשדן, אז לפעמים קצת יותר קשה, למרות שהרבה פעמים שבאדם חשדן, אתה יכול להשתמש בחשד שלו, כדי להפוך את זה, כי אם אתה לוקח את החשד שלו, ומראש אומר לו, תקשיב, אתה צודק, אין לי כוחות. אז הנה, החשד הכי גדול שלו התפוגג, ועכשיו אין לו אימה, ועכשיו אתה נועץ אותו. אז תזכיר לי את השאלה. אז בעצם איך אני עכשיו, בתור בן אדם שחשוף לכל מה שהתעמולה שבעצם יוצאים עליי, מה אני יכול לעשות בשביל להישאר אני בשליטה על המוח של עצמי? אז תראה, נתחיל בזה. קודם כל, אתה מוזמן, ואני מזמין את הצופים, לקרוא על השפעה. הנה, אני אתן לכם ספר. זה הספר הכי טוב שתקרוא על השפעה. רוברט צ'יאלדיני. חבר'ה, תקראו ספר אחד בעברית, תדעו כל מה שאתם צריכים לדעת על השפעה. בסדר? לא, זהו, זה סוגר לך את הפינה. יש עוד הרבה ספרים, אבל הספר, נגיד אותו מסודר, רוברט צ'יאלדיני, השפעה. השפעה, כן, יש עוד ספר, השפעה, מדע ופרקטיקה, יש לו 2 ספרים. ספר שקוראים לו השפעה, קראו אותו. כי הספר הזה, הוא מה שהוא עושה, הוא בעצם מתחיל לתת שמות וממשיג, נותן מושגים לכל הדברים שאתה מכיר. מה זה עקרון הסמכות? איך על ידי אובייקטיביות אתה מייצר סמכות? מה זה עקרון העקביות? מה זה עקרון ההדדיות? יש עקרונות. כן, אני יכול ברשותך לעשות זה, כי אני הכנתי את זה מראש. יש לו בעצם 6 עקרונות. נכון. זה הדדיות, מחויבות, עקביות, הוכחה חברתית, חיבה, וסמכות. נכון, מחויבות וקביעות, מחברים את זה ביחד, אז באמת זה 6. כן, נכון, אלה 6. יש לו עוד כמה טכניקות שקשורים לפרי-אינפלואנס, השפעה לפני והשפעה אחרי, אבל זה בגדול, ובכל אחד מהם יש טכניקות, רגל בדלת וכל מיני טכניקות, בסדר? אז ברגע שאתה מכיר את הטכניקות ואת השמות של הדברים, אתה יכול להתחיל לתת לזה שמות. וברגע שאתה נותן לזה שמות, ואתה מתחיל לזהות את זה, אז גם ביום-יום, אתה יכול להתחיל לזהות את זה, וברגע שאתה נותן למשהו שם, אתה כבר מנטרל חלק מהעוקץ שלו. חשוב להגיד שלא את כל העוקץ. חשוב להגיד, אתה לא יכול תחסין להשפעה, כי יש לך עדיין דברים שהם חזקים ממך. למשל, אתה יכול להיות מאוהב בנציג ציבור שלך, בסדר? בשליט שלך, או לא משנה, או בראש האופוזיציה, לא משנה מי, אבל בפוליטיקאי שלך, אתה יכול כל כך לאהוב אותו, שאתה לא שם לב אתה נותן שמות לדברים המלוכלכים שהוא עושה. אבל או שאתה אומר לעצמך, טוב, אבל אף אחד לא מושלם, מכירים את זה, או שאתה אומר, זה נכון, זה מלוכלך, אבל אני שמח שהוא בצד שלי. בסדר? אבל עצם זה שאתה נותן לדברים שמות, שאתה עומד מול בן אדם, ואתה אומר, הוא עושה עכשיו הוכחה חברתית עליי. הוא מספר לי עכשיו, שבמוצר שהוא מציע לי, השתמשו כבר 100 אנשים קנו אותו מתחילת השבוע, זה הדבר הכי חם. עצם זה שאתה אומר את זה לעצמך, אתה אומר לעצמך, רגע, המוח שלי מושפע ממספרים. כשאני שומע ש100 איש עשו משהו, אז אני גם רוצה לעשות אותו באופן טבעי, אני אומר לעצמי, בוא'נה, כולם עושים את זה, אז אולי זה משהו נכון. עצם זה שאתה נותן לזה את הלייבל, את המדבקה הזו, אתה מצליח להחליש את זה. חשוב להגיד שאף אחד לא מוגן, אני חושב שהטעות הכי גדולה, זה שמישהו חושב שהוא מוגן. אם אני מחזיר אותך לתחילת השיחה שלנו, לביבי שאומר, כן, אבל אותי כוח לא משחית, זה המקום שכבר הכוח השחית אותך לחלוטין, שאתה כבר מפסיק להטיל ספק בעצמך. וואו, אז בעצם, אם אני שואל אותך בעצם מי באמת שולט לנו בתודעה, אז בעצם אתה באמת נותן את הכוח הזה לפוליטיקאים, או שזה באמת לא כזה... לא, אני חושב שזה יהיה תבוסתנות, להגיד שפוליטיקאים שולטים על מחשבות. מי ששולט לך מחשבה או לא שולט לך מחשבה, זה אתה. קח אחריות על המחשבה שלך. תלמד איך אפשר להשפיע על המחשבה שלך. כל הזמן תטיל ספק בעצמך, כל הזמן. זה דבר, אגב, שהישראלי מומצא בכלל לא עושה. הוא לא מטיל ספק בעצמו. ושאתה לא מטיל ספק בעצמך, אתה תקוע עם הפתרון הראשון שקפץ לך לראש. כן. זה טלפתיה. אתה מפסיק, ברגע שאתה כבר החלטת שאתה יודע מה אני עושה, זה כבר עכשיו קל לי עבורי, אתה מבין? אתה מפסיק לחפש אותי. כן. אתה מבין? טוב, הנה, הוא קורא שפת גוף, מדהים, בוא נראה את זה. זהו, אתה כבר יודע מה.
אני כבר עכשיו יוצא לטיול בפארק, אני כבר לא צריך לשכנע אותך, שוכנעת. כן. שמעתי אותך גם אומר משהו על עניין של באמת אנשים אינטליגנטים יותר או פחות. הבן אדם האינטליגנטי ביותר הוא בן אדם שיעיד על עצמו שהוא לא יודע הרבה. כן, יש הרבה, אגב, מחקרים שזה גם שם, אפקט דני קרוגר, אבל ככל שאתה אדם יותר חכם, אתה מבין שאתה יודע מעט. וככל שאתה אדם יותר טיפש, אתה חושב שאתה יודע המון. כי זו תופעה ידועה ומוכרת. אז כל אחד מהצופים שלנו שחושב שהוא אדם שהוא ממש הבין את הכל. זה המקום שגם אתה נפלת לבור של עצמך, ואתה זהו, אתה עכשיו בתוך סוג של כלוב, שקוף, אבל כלוב. וואו. אתה תקוע. כן. מה בנוגע לתקשורת, ולאופן שגם באמת, זה גם מתקשר בעצם לפוליטיקה, אבל אתה יודע, יש איזושהי... זה עוד לא שאלו אותי. אני אמרתי לך שאני עלול להפתיע אותך, וגם אני יודע שיש לך הרבה דברים להגיד בנושא, ואני שמעתי אותך רק אומר דברים קטנים. אז התקשורת והפוליטיקה נראה לי פשוט מקומות שבהם ממש קל לראות, באמת אחרי שקוראים ספר כמו הספר של רוברט צ'יאלדיני, איך משתמשים בכוחות בשביל פשוט לגרום לאנשים לחשוב דברים מסוימים, אחת הטענות הגדולות שאומרים הרבה על משהו שעושים הפוליטיקאים, זה שימוש אתה יודע, אומרים, יקראו לזה בוטים, אבל זה בעצם יצירת הוכחה חברתית בעזרת המון מסוים, שמכווינים אותו לעשות משהו בשביל להשפיע על שאר ההמון. זאת אומרת, אם אני עכשיו מציע איזשהו רעיון, ואני גורם לך לחשוב שיש הרבה אנשים שתומכים ברעיון הזה, אז יהיה לך יותר קל ללכת אחרי הרעיון הזה. אז זו דוגמה, אבל מה אתה חושב שבאמת הכוחות האלה שנמצאים למעלה עושים בשביל לגרום לנו ללכת אחריהם? אז קודם כל ציינת את אחד מהטכניקות הידועות של כל הפייק יוזרס האלה, בסדר? אתה בעצם, אתה נכנס לרשת ויש לך תחושה שאתה מבין מה הלך הרוח שקורה, אבל בעצם הלך הרוח הזה, תמיד אומרים שבפייסבוק, זה אחד הבעיה של מנגנוני הפייסבוק, בסדר? זה שאנשים מתונים, קולם לא נשמע. הפייסבוק נותן מקום, כל הרשתות החברתיות נותנות מקום לקולות הקיצוניים, כי ככה עובד המנגנון, אנחנו יודעים את זה, ככה עובד המנגנון, אנשים בכלל לא מסוגלים לתפוס מורכבות. מורכבות זה לא משהו מעניין. מה יותר מעניין? מוות לערבים, או הצד השני של שתי מדינות לשתי העמים, להחזיר את הזה, פנאטים משיחים. הצעקות, זה מה שמקבל את הלייקים. כי כשאתה רואה דברים, כל מה שהוא לא צעקה, הוא מורכב להבנה יותר, והוא פשוט לא מקבל לייקים. או תגובות, הוא לא יוצר דיון. נכון? אין דיון, אני יכול או נורא להסכים איתך, או נורא להתנגד אליך, אבל אם אתה משהו כזה זה, אנחנו צריכים להתחיל לדבר, ואין כאן דיון אמיתי. ומה עושות הרשתות? הן מקדמות את כל מי שצועק או יוצר דיונים, אז אתה נכנס לרשתות, יש לך תחושה שאתה אומר, אוקיי, וואו, אני מבין מה קורה כאן. זה המצב כרגע, בסדר? כן. אז אנשי, לצורך העניין, אם עכשיו רשתות מוצפות בקריאות ימניות, לצורך העניין, אז שמאלני שנכנס אומר, אלוהים אדירים, המדינה הולכת לעזאזל. ימני שנכנס אומר, אוקיי, אני מבין, כולם חושבים ככה, אני לא מאמין לסקרים שיש, זה, אני בשטח, אני מבין. זאת אומרת, כל אחד, ואותו דבר שמאל וזה, זה הפוך, אני חשוב להגיד את הדבר הזה. אז בסופו של דבר, אתה בסוג של אשליה. וזה מה שיוצר תחושה של הוכחה חברתית. הרבה עושים משהו, כנראה שהדבר הזה נכון, וכנראה שהוא גם המציאות. אז בעצם משתמשים גם בשביל לשלוט בנו, מייצרים עוד ויותר כיתוב. כיתוב זה משהו שבעצם עוזר לשליטה, לדעתך, באנשים. כן, זה ידוע, זה טכניקה ידועה. הכיתוב, ולתת את התחושה שאתה בעצם נרדף, או לחילופין את התחושה שהצד השני הוא לא מי שאתה חולק עליו בדעתו, אלא הוא האויב. זה המקום של אנשים קל להבין, כאנשים אין מה לעשות, המוח האנושי הוא פשוט הרבה יותר קל לו להבין שחור ולבן. יותר קל לנו להבין סרט שבסוף הרע מפסיד. אנחנו לא יכולים להבין סרט שבסוף הרע קצת ניצח, קצת הפסיד, כי הרע הוא לא רע עד הסוף. זה דבר שקשה לנו להבין, לרוב האנשים קשה להבין. וברגע שנותנים לך את הדבר הזה, של אנחנו הטובים, והם הרעים, אז זה המקום שאתה קל לך לחיות בו. עכשיו,
אם אלו אומרים, אנחנו הטובים והפלסטינאים הם הרעים, גם זה יש לי בעיה, כי גם זה לא מוביל אותך לפתרון. כי גם שם יש מורכבות, צריך להבין מי בדיוק הרע, מי רע יותר ומי פחות, אחרת לא תוכל לטפל בזה. כן. כי אם כולם רעים, צריך לזרוק פצצה על כולם ולמחוק את כולם. אבל ברור לנו שזה לא אפשרי, אז אולי ננסה להבין. אבל זה נניח, בסדר? כי אני חושב שעכשיו יש כבר איזושהי מגמה בציבור, זה אחת מהסיבות שאני האמנתי עם השנים, זה שאני קצת ויתרתי על הפנטזיה של שלום. אבל שעושים את זה בתוך העם שלנו. אני חושב שאחד מהדברים שאני תמיד כאילו, אולי זו ההצעה הכי טובה שיש לי בתחום פוליטיקה, זה בואו נחליט שמותר לקלל אך ורק את הנבחרי ציבור שלנו. אך ורק. ולהגיד שכל פעם שמישהו קורא ליאיר לפיד חלול, הוא לא קורא לבוחר שלו חלול. כן. ושאני קורא לביבי נוכל, אני לא קורא למצביע שלו נוכל. כי אם אנחנו נתחיל להשוות בין הנבחרי ציבור שלנו לבין הבוחרים, אנחנו עבדנו. אין לנו סיכוי לצאת מזה. כי זה המקום שבו כבר אין כבר דמוקרטיה. כי אתה בעצם אומר, הם הרעים. זה לא הם והוא, זה בדיוק אותו הדבר. אין פה בכלל מקום של להתחיל לדבר. כן, אני רק לטובת הפוליטיקלי קורקט אפילו, ולטובת המאזינים, אז כן חשוב להגיד גם שפשוט הקריאות מהצד השני גם כן מזוויעות. אני בגלל אמרתי, הביטוי אלוקה, הביטוי פנאט, בסדר? אני לא אוהב, אני לא, בגדול... הקריאה פשוט של מנהיגי השמאל, למצביעי ימין של ביביסטים או משיחיסטים ודברים כאלה, זה מאוד מקומם. אני מסכים איתך, אז רק חשוב להגיד לא ירגישו מקופחים. לא, זה דבר שאני גם אומר את זה בצורה מוחלטת, הקריאות הן מכל הצדדים. מכל הצדדים. כן, יש פה שני דברים שאני אשמח להגיד. אחד, זה בעצם משהו שאני ממקומי פה מגלה באופן שמאוד מרתק אותי, זה שבעצם יש הבדל בין כל הפלטפורמות. זאת אומרת, ביוטיוב נמצאים הרבה יותר הימין. הרבה יותר? ימין. בטיק טוק, אינסטגרם, פייסבוק נמצאים הרבה יותר השמאל. זה אולי גם עניין של האורך של התכנים, זאת אומרת, מה יותר מועדף על ידי כל צד. ואז באמת, אני אישית מזהה, אתה לא תראה סימטריה כמעט בכלל ביוטיוב דווקא, בין ימין לשמאל מהצד של הימין. זאת אומרת, השמאל שם הרבה יותר נראה רע, בשונה מבצד השני אולי. וזה משהו אחד שהוא מעניין בעיניי בטירוף, אבל גם יש מונח שאני מניח שאתה מכיר, שהוא נמצא פה בספר מאחוריך של רוברט גרין, Laws of Human Nature, Confirmation Bias, בתוך פרק על הטיות, שהרבה אנשים רוצים לשמוע, ללמוד או לצרוך מידע, דווקא את מה שהם כבר חושבים, ולא לגלות משהו חדש. וזה נראה לי עוד בעיה בתוך העולם של הרשתות, שאנחנו בעצם נכנסים בשביל לראות את מה שאנחנו כבר חושבים, או להתעצבן על דברים שאנחנו כבר עצבניים עליהם, במקום לבוא ולגלות דברים שלא ידענו. כן, תופעה אחת של confirmation bias, או מה שקרה, הטיית האישור. הטיית האישור, בדיוק. זה שאחד, אתה מחפש את מה שמסתדר עם הדעה שלך, ומה שלא מסתדר, אתה מפחית בחשיבות שלו. אתה יודע, יש לי הרצאה על טכניקות השפעה, ואחד מהדברים שאני עושה בתחילת ההרצאה, אני שואל אנשים, מי כאן היום מחזיק בדעה פוליטית, הפוכה לדעה הפוליטית שהייתה לו בגיל 14-15. אצלנו לא מזמן באפוק 1,000 איש, 50 איש הרימו את היד, פחות מ5%, זה בטח עומד 2-3%, למרות שה7 באוקטובר קצת שינה את זה, הוא גרם לאנשים להאמין עוד יותר, אבל עד אז, מעט מאוד אנשים משנים את הדעות שלו, ואני אומר לאנשים, כל מי שלא הרים את היד, ולא אכפת לי אם תימנים או שמאלנים, חרדים, חילונים, ערבים, דרוזים, זה לא משנה מה. אתם מחזיקים באותה דעה פוליטית שהייתה לכם בגיל 14. מה ידעתם על העולם בגיל 14? כלום ושום דבר. אתם אנשים היום בני 40-50, מאז ועד היום, לא מצאתם שום דבר שגורם לכם לשנות את הדעה שלכם. ומה אתם אומרים לעצמכם? אתם אומרים לעצמכם, אנחנו לא שינו את הדעה שלנו, כי מלכתחילה היינו בדעה הנכונה. אבל גם הימנים וגם השמאלנים אומרים את זה. כן. בסדר? אנחנו לא מחזיקים בדעה פוליטית כי היא נכונה. אנחנו מחזיקים בה כי היא שלנו. זה קשור גם למה מגיע אלינו מהבית. אז זהו, אתה נולד לתוך הדעה שלך. אתה נולד לתוך הדעה שלך, ואתה נולד לתוך, זה קשור למעמד סוציו-אקונומי, חברים, משפחה. זהו, העיר שגדל. ופה זה מתקבע. והרוב המוחלט של האנשים נשאר באותו מקום. יכול להיות צד ימין, אבל נשאר באותו מקום. עכשיו, זה אומר שאנחנו מתווכחים עם אנשים על דעה פוליטית.
אז אחד, אנחנו צריכים להנמיך את הלהבות, כי אתה צריך לשאול את עצמך, אם אני הייתי נולד איפה שהוא נולד, הייתי חושב שאני, הפנאט המשיחי, העלוקה, הבוגד, אני יש את השמות, הולכים מקצינים. זה אחד. ושתיים, כשאתה מתווכח על דעה פוליטית, אתה צריך, יש לך רמז במילה דעה. זה דעה. זה לא האמת, זה דעה. ואיך אני יודע שזה לא האמת? כי אני יודע שאם אני נולד שמה, אתה היית חושב ככה עליי. אז ברגע שאתה עושה את זה, זה לא אומר לא להתווכח על פוליטיקה, זה אומר להתווכח בפחות להט. כן, יש פחות דברים מוטלים על הכף. כן, כן. כן, אני לגמרי מבין. ואוקיי, אז בעצם בהקשר של יותר בהקשר ישיר למה שאתה עושה. מה אצלך במופעים ודווקא בתוך שאתה אומן חושים, ולאו בכובע הזה, מה הטכניקות הכי חזקות שאתה משתמש בהן, בשביל לגרום לאנשים להאמין במניפולציות שאתה עושה? בואו נתחיל עם אומנות חושים, כי אומנות חושים היא מתחלקת לכמה דברים, יש שם כמה תחומים שונים לגמרי. תחום אחד זה תחום הקסמים והאשליות, בסדר? תחום שני זה תחום הסוגסטיה, ההשפעה, היפנוזה, קרא לזה איך שתקרא לזה. יש גם תחום שקשור לסקילס, אתה מדגים סקילס, פטרקוביה הונגרית נורא מהר, או מדגים זרזות ידיים וכו' וכו'. אז, אבל אם תסתכל בעיקר על אומנות חושים, על לגרום לבאדם להאמין שיש לי את הדבר הזה, אז יש כמה טכניקות. קודם כל, הטכניקה הראשונה זה על התחלה לבוא אליו ככה בזרועות פתוחות ולראות, אני לא חמוש, אין לי כוחות. הנה, אני אמרתי לך את זה. אבל מה אני כן יודע לעשות? בוא תראה. אחד מהדרכים זה לדבר נורא בגובה העיניים. לא לבוא בפוזה. כי כשאדם בא אליך בפוזה של הקוסם, אתה מראש, הוא כבר, הוא כאילו, הוא בבחינה. אתה בוחן אותו. אתה במבט של, הנה מישהו שהוא ממש שונה ממני. הרי את מי אתה לא בוחן ובודק בציציות? אתה אדם שהוא חבר שלך. אני עכשיו מדבר איתך באותה שפה, אתה מבין? ובאופן כללי אני משתדל מאוד להתנהג קצת כמו הקהל שלי. זה יכול להגיע לרמה של, טוב, אני עכשיו לא בסיטואציה כזו, אבל הייתי מרגיש שאתה אדם שקשה לי להתחבר אליו, והייתי אפילו מנסה לשבת כמוך. בסדר? הייתי מנסה לצחוק איתך מאותן בדיחות. הייתי אולי מנסה להתאים את הקצב נשימות שלי לקצב שלך. מנסה להיות באותו וייב. מה זה נותן? תראה, כשאתה נמצא עם בן אדם שהוא בווייב אחר לגמרי משלך, ואנחנו לא מצליחים להגדיר את המילה, מה זה וייב, בסדר? אבל כולנו מבינים מה זה, אנרגיה. אנרגיה, כן. מה זה אנרגיה? זה לא אנרגיה. זה אנרגיה, אתה יודע, אנרגיה של בן אדם. נורא קשה לך להתחבר אליו. אתה עכשיו יותר כזה מלו, יותר רגוע, כזה מדבר יותר, קול יותר נמוך, לא מהר לצחוק, והוא תקשיב, קשה לך. עכשיו, זה לא אומר שאם אני עכשיו רוצה, אתה עכשיו בן אדם שהוא מאוד כרגע במקום נמוך מבחינה אנרגטית, ואני רוצה עכשיו סתם נניח להדהים אותך, במופע, לקח אותך, אני רוצה לקח אותך, אם אני אבוא עם האנרגיה הזאת על ההתחלה, הרבה פעמים אני לא אצליח להרים אותך אליי, כי אתה מראש תגיד, אני והוא שונים, אין לי מה לעשות שם. אבל אם אני מראש יורד למקום שלך, או עולה אגב, יכול להיות באנרגיה גבוהה, כן. אבל במקרה של התחום שלי, אני רוצה להביא אותך למקום של, וואו, וזה, לפתוח אותך, אני דווקא אתחיל כאילו להיות כמוך, לדבר בקול יותר נמוך, להתחבר אליך, לא ישר להתחיל לעשות לך איזה קסם או משהו כזה. וואו. ולאט לאט אני אגביר את האנרגיה. זה ממש שונה, אבל בין בן אדם אחד עומד מולך או קהל. נכון, זה ממש שונה. אז קהל, אתה כבר מתאים, אתה מרגיש וייב של קהל. וגם לכל קהל יש וייב. קהל שקנה כרטיסים, זה לא קהל שעכשיו יש לו ערב חברה. כן. בסדר? זה קהל של 1,000 איש, זה לא קהל של 10 אנשים. קהל משפחתי. זאת אומרת, זה, כי יש קהל שאתה אומר, אני יודע שאני אעלה מישהו על הבמה, נורא יסקרן את הקהל לראות מה הוא יגיד. אבל יש כאלה קהלים שאתה אומר, אני אעלה מישהו על הבמה, ולא אכפת להם, כי הם לא מכירים אותו בכלל. אז אני אעשה משהו אחר, אני צריך שזה יהיה פחות להישען על הבן אדם, ויותר להישען על היכולת שאני מדגים. זה דבר שאתה כבר לומד לעשות תוך כדי. נורא דומה לסטנדאפ, סטנדאפיסטים גם, צריכים לדעת איך להתאים את עצמם לקהל. לגמרי, משהו שתפס אותי למה שאמרת, שתדהמה זה דבר נורא אישי. אתה גם בעצם בתוכניות טלוויזיה שהיו לך, וזה, אתה יכול גם לתפוס בן אדם ברחוב, לבד אחד, ולתת לו חוויה שתדהים אותו לתקופה. אז איך עובדים עם זה, שזה בן אדם אחד, כי אתה צריך להיכנס לו לתוך המוח, ובאמת להדהים אותו. וגם מה זה החוויה הזאת, האישית הזאת, לכל אחד שיש? תראה, תדהמה זה משהו מעניין, כי תדהמה אתה חווה את זה דרך הבן אדם.
בניגוד לסטנדאפ, זאת אומרת, כשאני עכשיו צוחק, הבדיחה מצחיקה אותי. אבל אם עכשיו אני רואה מישהו נדהם, אז לא לי קראו את המחשבות, קראו את זה למישהו על הבמה. אבל למה אני חווה את זה? אחד, כי זה מדהים איך הוא ידע את המחשבות, אבל מעבר לזה, נורא חשוב התגובה של בן אדם. ואם הבן אדם על הבמה, הוא לא ידהם, אני צריך בן אדם אחד, סטנדאפיסט צריך 100 אנשים שיצחקו, אני צריך בן אדם אחד שיתפוס את הראש. כי באדם על הבמה שתופס את הראש, הוא אומר, פאק, מה קרה כאן? לא יאומן, אתה השטן, אתה מה, אתה מחשב. הוא מתחיל להתפרק בתגובה של תדהמה, הקהל מתחבר לזה. זאת אומרת, הקהל מתחבר להכל דרך הבן אדם אחד. אז הבחירה של הבן אדם היא אחד מהאומנויות הכי חשובות למנטליסט. זה יגיד לך כל אומן חושים. לדעת את מי לעלות על הבמה. כי אם אני אעלה על הבמה מישהו, שיכול להיות שאני הרגתי אותו מתדהמה, הרגתי אותו, אבל לפעמים באדם נדהם, והוא סוגר, מראש זה נסגרת לו התגובה. והוא מחזיק את עצמו. אני מאבד חצי מהאפקט. הקהל לא יצליח להתחבר לתדהמה. אתה מבין? כן. כשבן אדם מוריד את התגובה, הקהל לזה. אז זה אומר שאני צריך לבחור בן אדם אחד. הבחירה חשובה. סטנדאפיסט, הבחירה לא חשובה, הוא צריך מסה. לגמרי, זה טוב, זה עניין באמת של איזושהי הוכחה חברתית, אבל ברמה האישית, שאתה גורם לבן אדם לבד, בלי אנשים בחדר, להיות מודהם, זה א', חוויה נורא אינטימית, נשמע לי, אבל גם מה בעצם הדבר הזה אצלו שצריך לזוז בשביל שהוא יודהם לבד? זה גם שאלה שהיא תמיד אני שואל את עצמי, מה הבן אדם שמולי? מה הדבר שיגרום לו להגיב חזק? ולא כל, יש אנשים שאני יודע אם אני אגיד להם את שם האהבה הראשונה שלהם, זה יהרוג אותם, ויש אנשים שאני יודע שהם בכלל, הדבר שהכי יהרוג אותם, אם נצא עכשיו חפיסת קלפים, ואני אעשה להם משהו עם קלפים. זה קורה המון. זאת אומרת, להתאים את האפקט לבן אדם, זה גם משהו שאתה צריך להרגיש אותו. והרבה פעמים אני נתקל באנשים שמפחדים. מישהו שהוא מפחד זה טריקי, כי זה יכול להיות התגובה הכי טובה שיש, אם אני אצליח שהוא יראה את הפחד שלו. אבל אם אני אכשל בזה, והפחד יסגור את עצמו ויהיה חשדן, והוא לא יגיב, אז אני איבדתי אותו. אז אין כאן חוק אצבע. כל בן אדם, והרבה פעמים אני מפשל. הרבה פעמים אני מעלה שבמה, אני אומר, שיט, זה הטעות להעלות אותה לקטע, איזה טעות. וואו. יש לי קטע שבו אני נותן מישהי לאכול במבה, ובשלב כל שאני אומר לה, תבחרי אחת מהבמבות, איזה שאת רוצה, אבל בואי נדמיין שהבמבה הזאת זה המאכל הכי מגעיל שתוכל לחשוב עליו. מה את הכי מגעיל אותך? היא אומרת לי, לא יודע מה, סרדין. אני אומר, תסתכלי עליי, זה סרדין. עכשיו אני אומר לה, אל תתני לי לשכנע אותך שזה סרדין. עכשיו אני עושה את זה 20-30 שניות, יש טקסט שאתה צריך להגיד, ואז אני אומר לה, תאכלי את זה. עכשיו, רוב האנשים שהם אוכלים, הם רוצים להקיא, בסדר? ממש. אבל קרה לי שאני עולה על מישהי ואני יודע שבא לה להקיא, ומהפחד היא סוגרת את עצמה. היא אומרת לי, אני לא מרגישה כלום. עכשיו, היא קושי מדברת. היא אומרת לי, אני לא מרגישה כלום. עכשיו, אתה יודע שהיא משקרת. בעיקר אגב לעצמה, כי היא מפחדת להודות שקרה לה משהו. זה כל כך מלחיץ אותה, שהמוח שלה ישתבש בגלל האפקט, כי זה מה שחושבת שקרה, זה לא באמת המוח משתבש, אבל זה, אז היא נועלת עצמה, ואני אומר, שיט, איזה טעות. וזהו, והקהל, הקטע מת. כי הקהל לא מרגיש את זה בפה שלו, הוא סומך רק על התגובה שלה, היא סוגרת את עצמה, זה קורה לי, שאני אומר, איזה טעות. וואו, זה נשמע נורא. אוי, זה קורה הרבה. תקשיב, בניגוד לסטנדאפ, המקצוע שלנו הוא מקצוע ממש קל. כי בדרך כלל דברים עובדים. ובדרך כלל אני אגרום לך להידהם, אתה תידהם יותר, תידהם פחות, זה יעבוד. סטנדאפיסט, לפעמים הבדיחה לא מצחיקה. אתה יודע איך סטנדאפיסטים קוראים לזה? דומיות, בסדר? אם סטנדאפיסט מקבל דומיה, זה קרינג'י. הוא מספר בדיחה, כולם שותקים. זה הרבה יותר קשה. אני תמיד טועה, בעיניי סטנדאפ זה מקצוע יותר קשה מאומנות חושים. סטנדאפ זה אולי הדבר הכי קשה בעולם, בעיניי. אני גם, מה שאמרתי קודם, בעיניי זה אחד הדבר הכי קשה שיש. מה? סטנדאפ דווקא. אני חושב שלהתקין מזגנים נשמע לי יותר קשה. כן, מלהצחיק? אתה עובד בקיץ בלי מזגן. זאת אומרת,
כל פעם שאני מרגיש שהמקצוע שלי קשה, אני אומר, יש אנשים שעובדים מ-8 בבוקר, עד 7 בערב, בעבודה פיזית וקשה, שנורא מונוטונית, אותו הדבר. לא אמרתי, ברור, אם בן אדם סטנדאפיסט שמצליח, יש לו מקום מאוד מאוד גדול לזה, אני מתכוון דווקא לייצר את ההשפעה שאתה רוצה לייצר, לגרום לאנשים להצחיק. אני חושב באמת סטנדאפ זה מקצוע מאתגר, ויותר מזה, יש משהו במקצוע שלי שהוא על זמני. זאת אומרת, זה עוד 30 שנה אני אגיד לך מה אתה חושב, או לפני 30 שנה אני אגיד לך מה אתה חושב, זה ידהים אותך. סטנדאפ, הרבה פעמים סטנדאפיסט אומר, זה כבר מיושן. לגמרי. זה כבר לא אותם בדיחות. אבל, ואז סטנדאפיסט צריך להמציא את עצמו מחדש. אומני חושבים לא כל כך צריכים להמציא את עצמו מחדש. אנחנו לא עסוקים בזה. לגמרי, טוב, מתבקש פה מאוד שאני אבקש ממך לעשות איזשהו טריק עליי. אני רוצה, אולי אפשר לחכות עם זה באמת להמשך, כי זה משהו שבאמת תכננתי. מה היית רוצה לראות? כל דבר שתרצה שעלול להדהים אותי. אם זה משהו שבא לך, אני ממש אשמח. אפשר גם לחכות עם זה, כי יש לי עוד הרבה דברים שאני אשמח לדבר. אתה חושש מזה קצת? בוודאי. בעיקר חושש שלך גם יהיה, אבל לא נוח עם הסיטואציה, כי אני לא תכננו את זה. אבל... פשוט אמרת שעלול להדהים אותי. כן. מילה עלול היא מילה שמסמלת על איזשהו משהו שאתה אומר, אני לא כל כך יודע מה יקרה כאן. לגמרי. סתם מעניין אותי. אוקיי. אז נכון, כן. אין לי בעיה, אנחנו מוזמנים לנסות. מה בא לך? סתם מעניין אותי. איזה סוג של דבר היה בא לך? זה אני לא יכול. סתם. תביא ספר, יש לך ספרים? בוודאי, הכל פה ספרים. אז תביא איזה 2 ספרים. שמה? ספרים בעברית, לא משנה. מה שאני מתחבר על שאני אוהב, משהו בסגנון? אתה יכול, אבל אתה לא חייב. כל ספר. כן, אבל בעברית, משהו. כריכה רכה, שנוכל לדפדף. אוקיי, בוא נעמד פה, אולי מאחורי אחד. מה הבאת? ספרים שאני אוהב. מה זה? יוכי ברנדס, הפרדס של עקיבא, ויובל נוח הררי, ההיסטוריה של המחר. בוא תתקרב קצת, תגיד לי מתי לעצור. שמת פה סימניה? לא, זה סימניה? כן, אבל בקטן. אני יודע, הלכה הסימניה. לא. תגיד לי מתי לעצור. עכשיו. אתה יכול לזכור את המילה הראשונה, אני בכוונה אסתכל לצד השני. אין לי פה מוניטורים או משהו כזה, נכון? כן. יש? אתה יכול לקחת? כן. אוקיי. מה המילה? תשקר לי. תשקר. דיון. דיון? זהו, בוא נדבר, אוקיי? שאתה מלחיץ ואדם אומר, תשקר לי עכשיו, אבל האדם תקוע. כי הוא במקום לברוח ממשהו, הוא רץ לתוך הדבר. זאת אומרת שהמילה שלך קשורה למילה דיון בוודאות. בוודאות היא קשורה למילה דיון. בסדר? זה לא כמו תפוח וירח, זה קשור למילה דיון. מה המילה שלך? תשקר לי. ירח. כי אמרתי כרגע ירח, נכון? וזה נתקע לך בראש, אז אתה ממש בתוך עולם של דיון. תראה, אני לא יכול לדעת בדיוק, אבל אנחנו בתוך עולם של דיון, אז אני מניח שיש, המילה שלך תהיה משהו בסגנון, בעולמות של, או משפטי, כמו דיון משפטי, או כמו, או טענות, או טענה שמישהו מעלה במהלך דיון, או סוג של מחלוקת. זה העולמות שאני אלך אליהם. מה המילה שלך? טענה. אוקיי. עכשיו אנחנו מתורגלים כבר? כן. תן לי את ההיסטוריה המטורפת של העולם. את הסירה של המחר. כן. תגיד לי מתי לעצור. עכשיו. פתח בעמוד 170 אצלך, ואת זה לא קראתי אגב. כן. תסתכל על המילה הראשונה גם, אני לא מסתכל. יש? יש. מה המילה? תשקר. תסגור את זה שאני לא אוכל לראות. מה המילה? תשקר, מהר. מהר. שמיים. איך? שמיים. שמיים, יודים, שמיים. במילה שלך בטח יש יוד. לא שם, או בהתחלה או בסוף. מה המילה שלך? תשקר לי. יונה. אז המילה שלך מתחילה ביוד. בסדר? נתחיל בזה. יונה זה גם 4 אותיות, אז בטח המילה שלך בזאת 4. לא מילה ארוכה מאוד. הייתי הולך באזור שלה. מה המילה? תשקר. מהר. חיים. למה חיים? אולי חיים? לא, המילה היא לא חיים. אבל אולי המילה היא שם. מה המילה? תשקר. שקר. אז המילה היא שם. אוקיי, בוא נגלה איזה שם. מתחיל ביוד. מה המילה? תשקר. מהר, אל תחשוב. שמחה. מה זה סינו? אני שומע את הס. יש לנו יוד, יש לנו ס.
יוסי, משהו? יוסף, אוקיי. וואו. אלוהים ישמור. וואו. זה הדברים שאני מתעסק בהם. כן. עכשיו, חשוב להגיד לצופים לנו, אני לא קראתי את שני הספרים האלה. לא תכננו שום דבר מראש, לא היה שום דבר לפני, נכון? זה עכשיו קרה בלייב. אז עכשיו תחשוב איזה סיטואציה, הדבר הזה שהוא קורה, תחשוב איך זה מוצאים באדם, הנה ראו את התגובות שלך, איך זה מוצאים באדם משהו ולמה זה מוציא את הדבר הזה? כי אתה אומר לעצמך, אני איבדתי את הדבר שהייתי בטוח שיש לי אותו, את הפרטיות שלי, את הפרטיות של המוח שלי. אם יש דבר שאנשים חושבים שהקופסה שלהם היא כספת, וברגע שאני מוכיח להם שזה לא, גם אגב אם אני עובד עליהם תוך כדי, אבל ברגע שבאדם לרגע מאמין שהכספת שלו נפרצה, זה הדבר שהוא יכול להביא באדם לרעידות, זה יכול לסגור אותו, זה יכול לגרום לו לפרוץ בצחוק, כמו שזה גרם לך. אם אתה משתמש בזה בסיטואציה של, אני יודע הרבה אומני חושים שמשתמשים בזה כדי ליצור אינטראקציה עם בנות, להתחיל עם מישהי. תחשוב, בחורה יושבת בבר, וניגשים אליה גברים ומתחילים איתה, והיא שמעה את כל משפטי ההתחלה כבר שיש בעולם. וכל אחד אומר, מה הדבר שאני יכול להגיד שישים אותי, יבליט אותי, יגרום לי לחשוב, הנה משהו אחר. ואתה בא ואתה מסתכל עליה, אומר, היי, אני נמרוד. אכפת לך שזה ניסוי קטן של מחשבה? את זוכרת את הנשיקה הראשונה שלך? תחשבי עליו. אז אתה אומר לה את השם של הנשיקה הראשונה. זהו. זה מאותו רגע, אתה במקום אחר לגמרי. זה יותר מלהדהים אותה. יש בה אלמנט שמשהו אנחנו עשינו עכשיו, אל תיקח את זה אישית, אלמנט של סקס. אלמנט של חדירה. אני חדרתי לך למקום הכי אינטימי. תחשוב שאתה מצליח ליצור את הסיטואציה הזאת, עוד לפני הדייט הראשון, בסדר? כבר את הדבר הזה. יש כאן ממש תחושה של קרבה. אנחנו מתקרבים שאנחנו עושים את הדבר הזה, כי אתה אומר, בוא'נה, הוא היה אצלי בראש, הוא מבין אותי, הוא קורא אותי. יש לזה הרבה יתרונות. אני לא אומר שצריך להשתמש בזה כדי להתחיל עם בחורות, חס ושלום. מעולם לא עשיתי, חשוב להגיד, מעולם לא השתמשתי בזה. וואו. באין צדק. אז רגע, אז דבר ראשון, אנחנו דיברנו לאורך כל הפודקאסט על השפעה ושכנוע וכל מיני דברים. עכשיו הרגיש לי שהשתמשת בטכניקות שאני אפילו לא מבין מאיזה עולם הן הגיעו. אני לא יכול לדבר על זה. כן. אני יכול לדבר על זה, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד. שמה שאתה חושב, אתה כנראה טועה. ואל תיקח את זה אישית, כל מי שרואה את זה, כל מי שחושב אותו, המומחיות שלי, זה לגרום לך להאמין שעשיתי משהו אחד, בעצם עושה משהו אחר. ואולי אני אעשה משהו אחר לגמרי. אולי אני גרמתי לך לחשוב על המילה הזאת. אולי יש לי טלפתיה. למה זה מופרך? יש אנשים שאומרים לי, ספר לי סיפורים, שפת גוף. אתה קורא מחשבות. זאת אומרת, מראש כבר... זה אנשים של מגיה שחורה, אנשים שמאמינים ב... דווקא לא, המגיה שחורה זה... יש המון סוגי על-טבעי. אתה יודע מי תמיד הברומטר הטוב לזה? אורי גלר. אורי גלר כל כמה שנים משנה את העל-טבעי שלו. אורי גלר התחיל בעל-טבעי שהוא על-טבעי של... מכופף. כן, שזה הפרנורמל, בסדר? זה העל-טבעי של אני נולדתי עם כוח מיוחד. הוא עכשיו לפעמים מספר סיפור שזה קרן לייזר פגע בו, כל מיני סיפורים, אבל בסופו של דבר הוא אדם עם כוחות מיוחדים על-טבעיים. זה הוא אחד בעולם. והסיפור הזה החזיק כמה שנים, ואנשים מתחילים להטיל ספק בזה, כי אנשים סקפטיים. אז הוא שנה את הסיפור. אז בשנות ה-80 הוא התחיל לדבר על חייזרים. זה היה תקופת ה-UFOs, שנות ה-80. זה חוזר היום. זה חוזר, כן. אז הוא נתן את זה לחייזרים שנתנו לו את הכוחות. ואחרי כמה שנים הוא שינה את זה לכיוון של יותר motivational speakers, זאת אומרת, יותר בקטע של אני אדם שיש לו אנרגיות רוחניות, שאני יכול לתת לך מהאנרגיות שלי. זה לא כוחות, זה ממש כאילו, אתה מבין, אני סוג של לידר כזה. אז זה כבר נהיה קצת פסיכולוגיה, הסיפור. וגומל אותך מאישון ודברים כאלה. כל פעם הוא משנה את הסיפור. אז גם הסיפור העל-טבעי הוא משתנה. יש טלפתיה, מגיה שחורה זה משהו אחר, מגיה שחורה זה... למשל, ואדם יכול להאמין בטלפתיה, והוא עדיין להיות סקפטי לגבי זה שאני דוקר את בובה של וודו ומישהו צורח בצד השני. באנגליה למשל, מה שמאוד חזק זה ספירטואליזם. הנושא של תקשור, מאוד חזק, תקשור עם הרוחות. המון אנגלים מאמינים ברוחות, המון. יש סיורים במקומות, בטירות, רדופות רוחות, זה חלק מהתרבות שלהם, הנושא של הרוחות.
בהודו הם מאוד מאמינים בכל היוגים למיניהם, בכל האדם, הפקירים, האנשים הקדושים. בסדר? ואז זה דתי. ואז יש איזה אלמנט של דתיות, כן. הערה, התעוררו, בסדר? בודה וכו' וכו'. אז אולי אני אקח את זה למקום הזה, של הרוחניות. מה פה? אצלנו? אצלנו נורא סקפטיים, בסדר? אז חשוב להגיד, אני אומר נורא, יחסית למדינות אחרות, נורא סקפטיים. אז בדרך כלל אני הולך לכיוון הפסיכולוגי. ההדגמה שראית עכשיו זה הדגמה פסיכולוגית. משחקי אסוציאציות, אני קורא לזה. ודיס-אסוציאציות. שעשינו עם הספרים, אני מדבר. כן. אבל יש גם הרבה אנשים בקהל שמאמינים בכוחות. ככל שאנשים, זה קשור הרבה פעמים מאיפה באת, בסדר? יש גם קשר גדול בין דת לאמונה בכוחות. לא כל אדם דתי מאמין בכוחות, אבל בסבירות יותר גבוהה שאם אדם הוא דתי, יש סיכוי שהוא גם יאמין בכוחות. אני לא חייב ללכת לכיוון הפסיכולוגי. כי מלכתחילה, שאתה אדם דתי, אתה מאמין במשהו שהוא לא בשכל נתפס. אתה מאמין בניסים. מבחינתך ניסים זה משהו שקרה. אז גם אם אתה אומר לעצמך, טוב, זה היה בתקופת התנ"ך, ועכשיו זה, אבל עצם זה שאתה מאמין בזה שנס יכול להיות, זה כבר נותן לי מקום שאני יכול להיכנס דרכו. אז אני צריך להבין מה מאמין האדם שעומד מולי. יו, זה מרתק. באמת, אני יודע שאתה לא, אתה יודע, קוסם לא מגלה את תכסיסיו, אבל העולם הזה שבו יש את ארגז הכלים שממנו שלפת את מה שעשית עכשיו, זה משהו שאני מרגיש שאנשים, כמו מה שדיברנו בהתחלה, פוליטיקאים, תקשורת, זה לא יודעים את הדברים האלה. והאם זה מקנה לך איזושהי יכולת לעשות גם דברים שהם לאו דווקא בידור, אבל לשחק לאנשים בעצם במוח? לא, זו צורה מוזרה. לצערי אני אומר את זה. חד משמעית לא. מה שאנחנו עושים, המנטליסטים, מוגבל אך ורק לעולם הבמה. אך ורק. במה זה הגיוני. באמת. נכון זה נראה לא הגיוני? כן. אני אסביר לך את זה באמצעות דוגמה הכי פשוטה שכולם יבינו מיד. דיוויד קופרפילד, שמעת? בוודאי. אתה יושב באולם שלו ורואה את המופע שלו. יצא לך לראות את דיוויד? לא בזה, פנים אל פנים, כן. יצא לראות אותו בהופעה. ואחד מהקטעים הכי ידועים של דיוויד קופרפילד נקרא פליינג. פליינג זה עכשיו אחד מהאילוזיות הכי מדהימות שנוצרו. אני מזמין אנשים להיכנסו, תרשמו ביוטיוב דיוויד קופרפילד פליינג, אתם תראו משהו שהוא יעתיק את נשמתכם. ומה הוא עושה שם? הוא עף בתוך מחלים סגורים, אין שום חוטים, הכל מכל הכיוונים, בתוך אקווריום סגור, הוא עף, מרחף, צף, לוקח מישהי ומתחיל לרחב את האף ליד הקהל, וכו' וכו'. וזה מדהים לראות את זה. זה לא כמו ההצגה של פיטר פן. זה נראה the real thing. דיוויד בליין עשה עכשיו את הקטע עם הבלונים, שזה משהו בסגנון הזה או שלא? הוא על לא, אבל דיוויד בליין, זה עוד נדבר על דיוויד. דיוויד זה תחום אחר לגמרי, עוד שתזכיר לי לדבר, אבל קופרפילד אף, אתה רואה בן אדם שאף. אוקיי. כשאתה יושב, אתה רואה את הדבר הזה. וצריך, אני בטוח שלכל אחד מהאנשים כאן יצא לראות קוסם שאף, עולה קצת באוויר, זה דבר שיצאנו לראות, בין אם זה קופרפילד או אחד אחר. כשאתה יוצא מהמופע של קופרפילד, אתה אומר לעצמך, בונה, זה מטורף. אני בטוח כשהמופע נגמר, דיוויד קופרפילד אורז את המזוודה שלו, פותח את החלון, ואף לחדר שלו, בוונישן, במלון, וכשהוא צריך אחרי זה מזמין אותו להופעה בסן פרנסיסקו, אז הוא פשוט לא לוקח מטוס, הוא אף לשם. אף אחד לא חושב על זה. למה אתה לא חושב על זה? כרגע ראית אותו אף. למה אתה לא חושב שהוא יכול לעוף מתי שהוא רוצה? כי אתה אומר לעצמך, המופע מתחיל ונגמר בתוך האולם התיאטרון. אני לא יודע מה הטריק, איך הוא אף, אבל אני יודע שזה אשליה, ואני יודע שמחוץ לאולם הזה, האשליה הזאת היא לא תעבוד. הוא לא יכול לעוף לאן שהוא רוצה. הוא לא גיבור על. למה אתה לא מניח את זה עליי? למה אנשים שרואים אותי כרגע, קורא לך את המחשבות, גורם לך להתנהג בצורה מוזרה, לאבד את תחושתם או לא צריך לדבר, לא משנה מה. עושה לך תופעה כלשהי מעולם המנטליזם. למה אנשים לא אומרים את אותו הדבר, טוב, זה היה המופע, אבל אין, המציאות היא אחרת. למה? כי אני התלבשתי על אמונה שלך. דיוויד קופרפילד לא מתלבש על שום אמונה שלך. אף באדם לא מאמין שאנשים יכולים לעוף, רק ציפורים יכולים לעוף. אז זה ההבדל, זה קסם. קסם זה מה שאתה אומר, וואו, זה מדהים, וזה, אבל זה לא קשור לעולם שבחוץ. כן. מנטליזם ואומנות חושים, זה בדיוק המקום שאני אומר, אתה רואה את הדבר הזה? נכון, יש לך תחושה שאפשר גם לעשות את זה בכל מקום. אבל התחושה הזאת היא שקרית.
זה גם פשוט יש חשדנות כזאת, שאולי באמת מאפיינת ישראלים, כמו שאמרת, שאין בלעוף משהו שיתרון כלשהו שהוא מקבל על אדם אחר בשיחה, בדומה למה שעכשיו היה נראה שאתה יכול לעשות. אני חושב תקשיב, אם אתה שואל אותי מה אני מעדיף לדעת מה אתה חושב או לעוף, אני עכשיו לוקח לעוף. חצי מהצופים שלה ניקחו לעוף. לעוף זה דבר מטורף. נכון, כן. זה תחושה מטורפת אם הייתי יכול לעוף. זה לא סתם כל גיבור על, זה הגיבור על הכי ידוע סופרמן, זה התכונה שלו, הוא עף. יש לו עוד תכונות, אבל זה התכונה שהוא ידוע בו. לא, כולם היו רוצים לעוף. אתה פשוט אומר לעצמך מראש, בני אדם לא עפים. לכן, מה שהוא הראה לי זה אשליה. אבל כשאתה רואה מישהו שמדגים לך הדגמה של טלפתיה, זה הדגמה של טלפתיה, זה לא משתמש בטלפתיה, אבל הדגמה טלפתיה, אתה חשבת על משהו, אמרתי לך על מה אתה חושב, בסדר? לא משנה מה הטכניקה. כשאתה רואה את הדבר הזה, אתה אומר לעצמך, זה לא אשליה. הנה, זה הדבר האמיתי. זה אגב מנטליסט. מנטליסט טוב יגרום לך להאמין שהמופע לא התחיל ונגמר בעולם התיאטרון. הוא משליך על העולם בחוץ. הטכניקות האלה זה טכניקות שאפשר להשתמש בהן בחוץ, ואם אתה תלמד אותן, אתה תוכל ככה בשיחה לדעת על מה אנשים חושבים. כן, וואו, זה באמת מטורף, ואני אשמח להבין בתוך הדברים האלה, כמה רחוק אפשר לקחת שליטה במחשבות, גם כבידור, אבל גם בעצם לא. קודם כל, שליטה במחשבות אפשר לקחת לצערי הכי רחוק שאפשר. כתות זה דוגמה נורא טובה. בסדר? כת זה אדם שלוקח שליטה מחשבתית על המאמינים שלו למקסימום. ואנחנו יכולים לראות כתות שקוראים שם דברים פסיכיים. האדם יכול להתאבד אם הוא מאמין במנהיג הכת שלו, גם את זה יש לנו דוגמאות. בטח. אז אין גבול לשליטה המחשבתית. אין לזה גבול. בתחום שלי יש לזה גבול, כי מראש אני הולך על מקום של אני לא נוגע בדברים הכי בסיסיים שלך. כי הדברים הכי בסיסיים שלך זה אמונה בטוב ורע, אמונה לאיך צריך לחיות בעולם הזה. אני שכבה מעל, אני מדגים לך skills, useful skills, מאוד מדהימים, אבל useful. אז אני לא יכול לקחת אותך, זה לא מדויק שאני לא יכול לקחת אותך. אם הייתי רוצה, הייתי יכול. זאת אומרת, אם הייתי רוצה להחליט שעכשיו אני פותח כת, יש לי את הכלים. כי אני יודע איך אנשים חושבים, אני יודע איך לגרום להם להידהם. אתה יודע, אורן זריף, אחד הדברים שמספרים עליו, לא רוצה לעשות לו פרסומת לאיש הזה, אבל מספרים עליו שיש לו מיטה, והמיטה נותן לך זצים חשמליים. והוא עושה ככה, בסדר, שם את הידיים, ואתה מרגיש אנרגיה. עכשיו, הנה, איך משתמשים בקסם, בשביל לגרום לבאדם להתרפא, או להאמין שהוא עבר תהליך רפואי. אז כן, אפשר להשתמש בעולם האשליות כדי לדמות משהו שהוא מעבר לבידור. אחד, אני לא עושה את זה. אבל לשאלתך כמה רחוק אפשר להגיע? אפשר להגיע כל כך רחוק בשליטה מחשבתית, שבאדם יכול לקום ולראות בראש הממשלה ולהאמין שהוא הציל מדינה. זה המקסימום שאפשר להגיע אליו, אז אתה מבין? אתה יכול להאמין שאתה עושה משהו שהוא כל באדם שפוי, לא משנה מה דאפות שיגיד, זה חולה נפש, ואתה מאמין שאתה היחידי שלא חולה נפש, זה שהוא רואה את האמת. לגמרי, טוב, זה, אתה יודע, דוגמאות גם של ארגוני טרור, מה גורם לבן אדם, תלמיד רפואה באנגליה, לנטוש הכל, להתאסלם ולהצטרף לדאעש, ולהרוג תינוקות ולאנוס נשים, זה כאילו... או כל הנוחבות שעשו, או אפילו פה שכננו לגמרי. זה הכל עניין באמת כזה, אבל כמה באמת זה בעצם אותם תכסיסים. כמה העולם הזה של שליטה במחשבות הוא חופף בין כל הגורמים האלה? אני חושב שהחפיפה כאן היא לא גדולה, כי כאמור אני מנסה לגרום לך להאמין במשהו שאני עושה, בסקיל. אני לא מנסה לגרום לך, לא נוגע באמונות בסיסיות ממש. אבל עקרונית אתה היית יכול. כן, הייתי יכול, כי הרבה פעמים אתה יכול אחד, אני קצת מבין מנגנוני אמונה, ואני יודע מה הדברים של... אני כתבתי ספר שקוראים לו מאמין, ספר שעוסק בכת. ספר מתח, לא זה. ואני השתמשתי בדברים שאני יודע על כתות, בשביל לכתוב את הספר הזה. עכשיו, איך הגעתי בכלל לזה? הגעתי לזה כי מי שיצרה איתי קשר, אני מדבר לך לפני 10 שנים, יותר אפילו, היא אמרה לי, תקשיב, הבן שלי, הוא הצטרף לכת שקוראים לו בני האור. זה כת שאני לא יודע אם עדיין פעילה, באזור שם דרומית לבאר שבע, בנגב. הרבה חבר'ה צעירים אחרי צבא הצטרפו אליה. עכשיו, לכת יש כל מיני
יש לה כל מיני סממנים מאוד ברורים, מה הופך לכת. יש גם ממש קריטריונים מה הופך לכת, ואחד מהסממנים שלה זה הנושא של מנתקים אותך מהסביבה החיצונית שלך, מהמשפחה, מהחברים. זה הדרך של הכת לשמור על עצמה. באופן כללי, כל מי שמנסה לנתק אותך מהסביבה, הוא בהכרח מפעיל עליך מנגנון פסיכולוגי שהוא כתי במהות שלו. זה גם ידוע בקרב מערכות יחסים אלימות או לא טובות. נכון. והיא אמרה לי, ראיתי סדרה בערוץ 8 של אז, על בן אדם שמוציא אנשים מכתות. זאת אומרת, הוא מתיישב לידם באוטו. ההורים סוחרים אותו, שישב לידך סתם, נניח אתה בכת, הוא מתיישב לידך באוטובוס, נוסעים נסיעה של 1.5 שעה לאזור באר שבע, הוא מתחיל לפתח איתך שיחה, ותוך כדי זה הוא מתחיל להתחבר אליך, והוא יודע איך למשוך אותך מתוך הזה. זה מאוד מעניין לשמוע את זה. והיא אמרה לי, אני רוצה שתעשה את זה. מוכן לשלם לך. קודם כל אמרתי לך, אין סיכוי, אני לא עושה את הדברים, אני לא מבין בזה, אני לא יודע. אבל התחלתי לקרוא על זה. וראיתי שיש שם, יש פה טכניקות, איך, ברגע שאתה מבין מה הטכניקה שגורמת לך להצטרף לכת, מה הכת נותנת לך, איזה דבר היא נותנת לך, וגם מה הדבר שהיא לוקחת ממך כדי להשאיר אותך בפנים, אז אתה יכול להתחיל להבין מה הדבר כדי לנטרל את זה. אז אמנם לא הלכתי להוציא אף אחד מכת, אני לא עוסק בזה, זה לא התחום שלי. זה באמת נשמע חופף, אבל אני מבין למה היא חשבה שאתה יכול לעשות. כן, כי אתה, תראה, היא יותר מזה, היא אמרה עצמה, אולי הוא יוכל להיכנס, היא ראתה הדגמה שאני גורם למישהו להפסיק לעשן. בסדר? היא אמרה, אם הוא יכול לגרום למישהו להפסיק לעשן, מהתמכרות כזאת, הוא יכול לגרום למישהו להתמכרות שהיא הרבה יותר, כאילו, היא שונה, אבל היא דומה. כי כת זה התמכרות לכל דבר, אתה לא מצליח להפסיק. אתה מפחד להפסיק, אתה חושב שתפסיק, אתה תמות בחוץ. אז אפשר להשתמש בזה, ויש כאלה שמשתמשים בזה, שמשתמשים בקצת כזה, השננינגנס שאנחנו עושים, הטריקים שאנחנו עושים, בשביל לגרום לך יותר להאמין. ויש כאלה שמשתמשים גם לא סתם אגב, הרבה מנטליסטים הופכים למוטיביישנל ספיקרס. לאנשים אני לא יודע איך אומרים בעברית מוטיביישנל ספיקר, קואוצ'ינג כזה, סוג של, אתה יודע, כי יש נקודות השקה. ברגע שאתה מבין מה מפעיל בן אדם, אתה יכול להתחיל להניע בן אדם. וגם עכשיו שאני מדבר איתך, אני יודע שאני נתפס כאדם מאוד משכנע. אז את היכולת שכנוע הזאת שיש לי, אני יכול לקחת אותה לעוד מקומות. אני לא עושה את זה, כי אחד זמני קצר, ושתיים אני מנסה להיות כמה שיותר נקי כפיים, או לפחות לחטוא רק במקום אחד, על הבמה. אז א', אני חושב, אתה יודע, אם לא תפריע לך העלבון שבמחמאה, מה שנקרא, אבל שבאמת, אתה יודע, עשית המון סדרות בטלוויזיה, והגעת להמון הישגים בקריירה, שאני בטוח שהיכולות האלה של שכנוע והבנת החשיבה האנושית עזרה לך בהם, ככה או ככה. תקן אותי אם אני טוען. תראה, אני לא יכול לנטרל את זה, ביום יום אני משתמש בזה, אני למשל, אני מחלק את זה, ואני חצי מהזמן אני מתעסק במנטליזם, בטכניקות השפעה, בכתיבה, החצי הזמן השני שלי, יש לי חברה, אנשים לא יודעים, יש לי חברה שעוסקת קוראים לה Game Changer, והיא עוסקת באשליות וירטואליות בעולם הטלוויזיה. אנחנו לא פעילים בארץ, אבל פעילים בכל העולם. ואני יודע לעשות פיצ'ינג, פיץ' ממש טוב. אני טוב בפיצ'ינג. אני לוקח את הטכניקות של ההשפעה שאני מכיר, אני עושה את זה כבר באופן אינטואיטיבי, אני לא באמת יושב ובונה את זה, אבל אני עושה את זה, שתבין, אני לא מגזים, אני מקבל פעם בחודש בערך בפנייה מסטארט-אפ, שאומרים לי, בוא תעזור לנו לעשות פיצ'ינג. גם סושת, חבר שלי, מקבל הרבה כאלה. כי הם אומרים, בוא'נה, אנחנו נורא טובים מה שאנחנו עושים, אנשי הייטק, אנשי זה, אבל בסוף זה לעשות פיץ', לגייס כסף, לגרום לשכנע חבורה של משקיעים, שאנחנו הדבר הבא, אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אנחנו צריכים מישהו שהוא יהיה הפנים שלנו, שהוא יודע להניע אנשים לפעולה. אני לא עושה את זה, אגב, חשוב להגיד, אני לא עושה את זה כי אני לא עושה את זה. זמני קצר, אבל בחברה שלי אני עושה את זה הרבה. וואו, איזה מעניין. יש את הספר צ'יאלדיני, באמת שדיברנו עליו, זה המטרה העיקרית שלו, אז בעצם להשתמש בדברים האלה בשביל לשכנע בהקשר הזה. נכון. ואני חייב להגיד שזה, תמיד יש אומרים, מה, אתה מלמד אנשים לתחמן? לא, אני חושב שקריזמה, הדבר הזה שקוראים לו קריזמה, זה נכון שנולדת עם קריזמה מסוימת, אבל שם לא נגמר הסיפור. תראה, הדבר הזה שקוראים לו קריזמה, זה
זה נכון שנולדת עם כריזמה מסוים. כל אחד יש אנשים יותר כריזמטיים, פחות כריזמטיים, אבל אם אתה חושב שזה הכריזמה שנולדת איתה, וזה סוף הסיפור, אז חבל. כי אם אתה תבין עם מה הכריזמה שלך בנויה, אתה יכול להתחיל לשפר אותה. לא רק בכריזמה הבין-אישית, כריזמה עסקית אפילו, כריזמה מקצועית. אתה יכול להתחיל לשפר את זה. אז אני אומר שהדברים האלה, כשבן אדם יש לו כריזמה, הוא משתמש בטכניקות השפעה, בלי שפשוט הוא יודע שהוא משתמש בהם. אין לו את השמות. הוא עושה את זה באופן טבעי. אתה רואה את זה הרבה פעמים. אתה חושב שתלך למוכר רכב. מוכר רכב, אגב, זה אומני ההשפעה אחד מהגדולים שיש, והמון מספרות ההשפעה ומחקרי ההשפעה לקוחים מעולם של מכירות הרכבים. יש שם משהו נורא שמביא את זה למקסימום, את הנושא של המשא ומתן, וחייב עכשיו, ומחירים. הוא לא יודע מה הוא עושה, והוא עושה את זה. אבל אתה גם לא יודע מה אתה עושה, ואתה עושה את זה. אם תתחיל לדעת לפחות מה אתה עושה, אז תוכל להתחיל לשחק עם המדדים, להתחיל לשפר, להיות יותר כריזמטי. אתה יכול ללמוד להיות משכנע. לגמרי, אז באמת גם בספר צ'יאלדיני שדיברנו עליו על השפעה, הוא נותן שם דוגמה, אחת חוזר אליה הרבה פעמים במהלך הספר, של המוכר הכי טוב בכל הזמנים של מכוניות באיזושהי סוכנות, הכי טוב בכל הזמנים באמריקה, והוא אומר שהטכניקה הכי טובה שהוא היה משתמש בה זה קרבה, הוא היה מייצר חברות עם כל הכוח שהיה מגיע, וככה בעצם לייקביליטי, אהדה, חיבה. נכון. וזה בעצם הדבר שהיה הכי זה בשבילו, ועוד דבר מעניין מתוך הספר זה המונח קליק רן, שיש לנו דברים בתוך המוח, שאתה יכול לגשת אליהם, ללחוץ עליהם, ולא בשליטתך מה יקרה מהרגע הזה. זאת אומרת, אם לחצו לך על זה, אתה תבצע את הפעולה, בדיוק כמו שדיברנו על הוכחה חברתית. אם אתה רואה 3 אנשים עומדים במדרכה ומסתכלים למעלה לקראת משהו, והסבירות שאתה תעצור, תעשה את זה גם באיזה 90 ומשהו אחוז. נכון. וככל שיותר אנשים יעשו את זה, סבירות תעלה. זה באדם אחד עולה, אתה תמשיך. כן. 3 מסתכלים, זה כבר אולי יש שם משהו. איזה מרתק. כן. אז יש לי אבל שאלה שרציתי לשאול בתוך הדברים שאתה אמרת, בנוגע לעניין עם הקאט, עם העניין הזה שאתה הציעו לך בעצם להוציא בן אדם מקאט, ואתה אמרת שהלכת וחקרת על זה, וראית שיש באמת את הדבר הזה שאנשים עושים את זה. מה בעצם לאיזה מנגנון צריך לגשת, לדעתך, למרות שלא עשית את זה, בשביל להוציא בן אדם? מה שם האמונה שתופסת בן אדם וצריך לשחרר לו אותה? קודם כל, אתה, אולי בטעות אמרת את הדבר הכי חשוב, הלייקביליות. זאת אומרת, אחד מהדברים הכי חשובים זה, קודם כל, להיות לייקבל. זאת אומרת, לגרום לבאדם שמולך לחבב אותך. ויש דרך ליצור חיבה. הבסיס של חיבה זה דמיון, משותף. יותר קל לי לחבב אנשים שיש לי משהו משותף איתם. אנחנו אוהדים של אותה קבוצת כדורגל, אנחנו שנינו מאמינים שביבי צריך למלוך לעולם ועד, או שנינו רלביסטים וחושבים שביבי הורס את המדינה, זה לא משנה מה. או לשנינו יש ילדות בנות 13 מתבגרות שהורסות לנו את החיים, לא משנה מה. עצם זה שאני מצליח עכשיו למצוא משהו משותף איתך, זה יגרום לך כבר לחבב אותי. אתה יודע שיש מחקרים שמראים שבן אדם נוטה לחבב יותר אנשים שקוראים להם בשם שלו. ויש להם את אותו שם. אתה יודע איך לעשות את המחקר הזה? איבדו ברחבי מנהטן ארנקים, כל ארנק היה שטר של $100, ורישיון נהיגה של ג'ון משהו. עכשיו, ג'ון זה שם נפוץ. זאת אומרת, יש סבירות די גבוהה שימצאו את הארנק הזה גם ג'ונים. מסתבר שג'ונים יותר נוטים להחזיר את הארנק, כשהם מוצאים ארנק שכתוב בו ג'ון. וואו. אתה אומר, תחשוב על זה, שאתה רואה מישהו עם השם שלך, אוטומטית כבר משהו, אתה מרגיש משהו קרבה, המוח לא מבין את זה, משהו כבר, למרות שזה רק שם. אבל ככל שאני מוצא יותר נקודות השקה בינינו, אני יותר מתחבר אליך. אז אם היית צריך לקחת את הג'וב הזה למעשה, זה... וואי, אני אפילו לא רוצה לייעץ. זה לא התחום שלי, חשוב להגיד, ואני נורא נזהר מלייעץ בתחום שהוא לא שלי. אבל אם הייתי צריך, הייתי בתור התחלה מנסה להתחבר לבן אדם, בתור התחלה, ומנסה להקשיב לו, ומנסה להזדהות עם הדברים שהוא חווה, ולתת לו לשכנע אותי. קודם כל, כדי לגרום לך לעזוב את הדעה שלך, אני צריך קודם כל להצטרף לדעה שלך. אני צריך להיות איתך באותו מקום. אתה יודע, אני אומר לאנשים, כשמישהו אומר לכם משהו, ואתם רוצים לשכנע אותו בהפוך, אין לכם סיכוי לעשות זה. כי בני אדם לא משנים את הדעה שלהם. בייחוד לא ישראלים. בסדר, ישראלים תופסים שינוי דעה כאיום על האישיות שלהם. אנשים מתגאים, תמיד אומרים, זה הדעות שלי, ואני עומד על... לא משנה את הדעות שלי. עכשיו, אנשים אומרים את זה בגאווה. מה אתה גאה בזה שאתה לא משנה את הדעות שלך? אוגר לא יכול לשנות את הדעות שלו. בסדר? היצור היחידי בטבע שנולד עם היכולת לשנות דעה זה בן אדם.
מעט מאוד מסוגלים לעשות את זה. מי שמסוגל לעשות את זה, אני מעריך אותו, תאמין לי. מי שעבר משוברי שתיקה לנערי גבעות, או מנערי גבעות לשוברי שתיקה, לא אכפת לי איזה דרך הוא עשה. ומבחינתי באדם שצריך לעשות משהו שרוב האנשים לא מסוגלים לעשות, וזה לעצור רגע ולהגיד, אולי אני טועה, אני רוצה לחשוב על הכל מחדש. רוב בני אדם לא מסוגלים לעשות את זה. רוב בני אדם הם מפחדים מהמחשבה שהם חיו בשקר, והמחשבה הזאת תגרום להם להמשיך לחיות בשקר. זה עניין זהותי. כן, זה ממש, אתה זהה לגמרי עם הדעות שלך. אתה לוקח, במקום לראות את זה כחוזקה, הצלחתי לשנות את הדעה שלי. אני גאה שאני איש שמאל שהפך יותר להיות איש ימין. אני לא יודע אגב אם הימין זה נכון, אולי אני גם הפוך בהמשך להיות יותר איש שמאל, אולי אני אקצין יותר ימינה, אולי אני אהפך לביביסט בשלב כלשהו. אבל כל עוד אני לא מאוהב בדעות שלי, ואני לא אומר, אלא אני כל הזמן בוחן אותן, וכל הזמן אני אומר, אולי אני טועה, אולי אני טועה, ואני גם טועה. לפעמים אני אומר, אולי אני טועה, ואני חושב שאני צדקתי וטעיתי. אבל עצם זה שאתה כל הזמן אומר לעצמך, בוא רגע נבדוק, מה היה קורה אם אני נולד בצד השני? מה היה קורה אם אני... אז זה מקום שבו אתה, זה קשור להרצאה אחרת שאני עושה שקוראים לה מאסטר מיינד, שזה מה שהיא עוסקת. מאסטר מיינד עוסקת בחשיבה מנטליסטית. מה זה חשיבה מנטליסטית? זה להטיל ספק בהכל, אבל בראש ובראשונה, להטיל ספק בעצמך. קודם כל תטיל ספק בעצמך. כי למה אתה מאמין למנטליסט? כי אתה מאמין לפתרון הראשון שקפץ לך לראש, שחשבת שהוא עשה לך את הקסם. הדבר הראשון שקפץ לך לראש, פוליגרף אנושי, הבנתי. או, פסיכולוגיה, אני יודע. ומאותו רגע אתה מאבד את זה. זאת אומרת, בגלל שאנשים לא מטילים ספק בפתרון הראשון שיש להם בראש, אני מתפרנס מהאנשים כאלה. אז אחד מהדרכים, בוא נחזור לשיטה, אם יש מישהו עכשיו שאומר שהוא, משהו ממש אתה מתנגד לדעה שלו. ואתה יודע שאתה צודק. למה? למשל, זה המקצוע שלך. בסדר? אתה יודע מה יהיה יותר טוב אני אתן לך דוגמה, מגיע אליי עכשיו לקוחה, בסדר? והיא רוצה איזשהו אירוע לחברה שלה, שאני אנחה כנס לחברה שלה. והיא מספרת לי איך היא רוצה שיהיה הליינאפ של הכנס. ואני יודע שהליינאפ הזה, זה הטעות הכי גדולה שיכולה לעשות, והיא תהרוג את הכנס. כי היא רוצה לעשות טקס מצטיינים של 45 דקות, והיא רוצה לשים את המופע שלי בסוף האירוע, ואני יודע שעד שאנשים הגיעו למופע שלי, לא יהיה לי קהל יותר, ואף אחד לא רוצה לראות כנס מצטיינים. בואו נסגור את זה לצופים שלי. אם אתם אי פעם מארגנים כנס מצטיינים, אסור שימשך יותר מ10 דקות. כי אף אחד לא אכפת לו מזה. היחידי שאכפת להם זה אלה שעולים על הבמה, אותם 10, והם אכפת להם רק בשנייה שהם עלו לבמה, שירדו כבר לא אכפת להם. אז זה דבר שצריך להריץ אותו מהר. והיא אומרת לי, היא יודעת איך זה יעבוד לה. עכשיו תקשיב, היא עושה את האירוע שלה פעם ראשונה, ואני הנחיתי, אני לא מגזים 1000 כנסים כבר. אני יודע מה יעבוד ומה לא. אז אם אני אגיד לה, תקשיבי התואר, אין לי סיכוי. וזה המקום שבו אני צריך לנסות להגיד, מה בכל הדבר שהיא אומרת? מה הדבר שאני אקח משהו הכי קטן בו, ואני יכול להסכים איתה עליו? על מה אני יכול להסכים איתה? אז אני, בתוך הסיטואציה הזו, אני מנסה לחשוב רגע, מה הדברים? שוב, זה סיטואציה דמיונית, אבל נניח זה הסיטואציה האמיתית. אני ממש הייתי נמצא בסיטואציה כזאת. תן לי את הסיטואציה. חלק מהדברים שאנחנו עושים אצלי בחברה, זה ייעוץ יוטיוב. למעשה אנחנו מומחים בזה, מגיע אליי בן אדם עם ערוץ שלא מתפקד, והוא אומר לי, והוא משלם לי, ואני אומר לו מה צריך לעשות, והוא לא, אפשר להמשיך לעשות את מה שאני כבר עושה, ואני כאילו, זה מה שהביא אותך לנקודה הזאת, והייתי צריך לפטר לקוח עכשיו ממש השבוע, בגלל הדבר הזה. הבנתי. אז הנה, זה דוגמה קלאסית. יהיה לי גם קל להסביר, כי זה גם משהו שאני שוב להתחבר עליו, מאשר ליינאפ של מופע, של... הנחיית מופע. הנחיית כנס של חברת הייטק. יש לי הערב אחד כזה. בכל הדבר הזה שהוא אומר לך, יש משהו אחד שאתה יכול להסכים איתו? משהו אחד קטן. אני לא יודע, יש לו בטח הרבה רעיונות. יש איזה רעיון? יש, כן. תן לי סתם. זה עובד לו בפלטפורמות אחרות. אוקיי, מעולה. אז אתה צריך להגיד, תקשיב, הדבר הזה, שאתה אומר שזה עובד לך, בפלטפורמות אחרות, אני רוצה להבין איך אני לוקח את הדבר הזה, ואיך אני עם הדבר הזה יכול לבנות משהו. אני מבין את הקור של הבסיס של הדבר, הוא גם יכול להגיד לך, אתה יכול להגיד, אני גם מבין גם למה זה עובד בגלל ככה וככה. תן לי לראות איך אני יכול לקחת את הדבר הזה, מהנקודה הזאת לצאת ולבנות משהו שמבוסס על זה. עכשיו אתה חוזר אליו עם הצעה, שמספיק שיהיה בדבר אחד קטן, שמזכיר את הרעיון שהוא נתן לך. תראה, עשיתי את זה פה ופה. מה הוא מרגיש? שהוא נתן לך את הרעיון. אנחנו קוראים לזה לבנות בניין חדש על אבן מסד ישנה. השיטה היא נורא פשוטה. בכל ההתנגדות, יש דבר אחד קטן שאני יכול להסכים איתך עליו,
תמיד תמצא משהו. קח את הדבר הקטן הזה, תחמיא לבן אדם, תגיד, תקשיב, זה מעולה. תן לי לקחת את זה, תן לי לבנות עם זה משהו, תן לי לראות לאן זה לוקח אותי. ואז אתה חוזר אליו עם הצעה, והוא מרגיש שהוא נתן לך את ההצעה. עכשיו שוב, זה לא תמיד עובד. אבל עצם זה כי לאנשים נורא קל להתנגד לרעיונות של אחרים, קשה להם להתנגד לרעיונות של עצמם. כל מה שאני צריך לשכנע אותך, שזה הרעיון שאני הבאתי לך אותו, הוא בעצם מבוסס על רעיון שלך. כן. אתה מבין את ה... לגמרי אני מבין. זה פשוט, יש משהו בהתנגדות שממש ממש לא מאפשר. נכון. במקום להתנגד, זה בדיוק המקום שאמרתי לך, שאתה צריך להסתנכרן עם האדם שמולך, ממש לחכות אותו. זה הסנכרון הזה, אני איתך. קודם כל, אני מתחיל מהמקום שלך, ואז נלך למקום שלי. כי אם אני אתחיל אצלי, אתה לא תעבור את הפער הזה. לזה הגענו מתוך באמת הנושא שאני רצית להימנע ממנו, שבאמת איך להוציא בן אדם מתוך קאט. ובאמת אני נתתי את דוגמה עם הספר של רוברט גרין, שהוא מדבר שם על confirmation bias. יש שם עוד חלק בספר שהוא מדבר על איך להקים דת. והאקס פקטור, הדבר העיקרי בתוך הדבר הזה, זה אתה דיברת קודם על אמונה, או כן, דברים זה, הוא קורא לזה תקווה. ברגע שאתה נותן לבן אדם תקווה לעתיד טוב יותר, אתה לא צריך לתת לו את הפתרון בפועל, אבל הדבר היצר הכי אנושי שקיים הוא רצון לתקווה. וזהו, פה נשמע לי שזה הדבר העיקרי. יש דבר אחד שלצערי יותר מניע אנשים מתקווה, וזה פחד. זאת אומרת, הפחד מלאבד משהו, הוא יותר חזק מהתקווה שתקבל משהו. זאת אומרת, אם אני צריך להגיד לך, בהשפעה קוראים לזה עיקרון הנדירות. ככל שמשהו יותר קשה להשיג אותו, אתה מניח שיש לו ערך. ונדירות מניעה אותך. שמשהו הוא נהפך למשהו שהוא בלתי מושג. זאת אומרת, שאתה מרגיש שאתה הולך לאבד משהו. אתה אומר, אני חייב את הדבר הזה. לא סתם תסתכל על מפלגות בתעמולת בחירות. מה הן עושות? הן בדרך כלל לא מציעות לך תקווה. הן מפחידות אותך, מה יקרה אם לא תבחר בהן. אם תבחר בצד השני, הוא יחזיר את השטחים, הוא יוביל אותנו למלחמה, הם ייקחו לנו את כל הכסף, הילדים שלנו נשארו רעבים. הם תמיד מפחידים אותך ממה שיקרה. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים מונעים מפחד, יותר מזה, להרוויח אני יכול בכל מקום, להפסיד בני אדם שונאים להפסיד. אז הרבה פעמים אנשי הכתות, בכלל דתות, אומרים לך, תקשיב, אם אתה לא תעשה את זה, יהיה רע, אתה תגיע לגיהנום. תקשיב, גיהנום יותר מפחיד מגן עדן. זאת אומרת, אני אגיד, גיהנום יותר, הוא כוח דחיפה יותר גדול מכוח המשיכה של גן עדן. יש מחקר ממש ממש מעניין, שמדבר עליו הרבה פעמים ג'ורדן פיטרסון, לא יודע אם אתה מכיר אותו, אני מכיר את פיטרסון, ואני מאוד מאוד אוהב לשמוע אותו. אז יש לו משהו, מחקר שהוא מפנה את תשומת ליבנו של המאזינים שלו אליו, זה שלקחו עכבר, ורצו בעצם לבדוק מה יותר יניע אותו, מה ייתן לו מוטיבציה, והרעיבו אותו ממש לכמעט עד המוות, ואז נתנו לו או בעצם חתיכת גבינה או משהו כזה בשביל שהוא ילך אליו, או חתול מאחורה שיפחיד אותו. בעצם אין דבר שיותר מניע אנשים לפעולה מאשר פחד, משהו שמאחוריך שדוחף אותך. תראה, פסיכולוגים יאמרו לך שהדבר היחידי שמניע אותנו בעולם הזה זה פחד מוות, זה הכל. על כל התצורות שלו. אז כן, פחד לצערי הוא יותר מניע מתקווה. לצערי, כי משתמשים בזה עלינו כל הזמן, אפרופו פוליטיקאים, כל הזמן. כן. משהו שרק לפני שאנחנו ככה מתקרבים לסיום, אבל אתה פשוט אמרת את זה כמה פעמים, ורק אני אשמח לאיזה הבהרה, זה באמת שאתה נהיית יותר ימין. מה זה בעצם אומר, ולמה אתה מגדיר את זה? אז זהו, אני כבר לא יודע מה זה, כי ימין ושמאל זה גם כבר ממש, כן. התבחבש לגמרי. עכשיו, זה לא הגיוני, אני מסרב לקבל את זה שלהיות איש ימין, זה להיות תומך ביבי ולא ימין, זה לא טוב. אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שליברמן מגדיר את עצמו כשמאלני, הוא מתנגד לביבי, בסדר? זה ברור לנו שזה לא. ומי שאומר לך אחרת, הוא מנסה לספר את הסיפור שמתאים לו. אז במה זה מתבטא יותר? אני יותר ביטחוניסט, אבל זה כבר שנים. זה לא קשור לעכשיו לא, זה התחיל עוד קודם. התחברתי מאוד לדעותיו של בן כספית. בן כספית הוא ביטחוניסט. כשביבי נכנס לעזה ויצא כל פעם אחרי שנייה, אחרי כל מבצע, בן כספית צעק, אתה רציני? ככה מטפלים בחמאס, תישאר שם. כשביבי הגן על מה, אנשים לא יודעים. מי שבנה את מערכת המשפט שלנו היום זה ביבי, בשתי ידיים.
ביבי הוא בגופו הגן על השופטים, בגופו. הוא התחיל להילחם בה רק שהמשפט שלו התחיל. לא שנייה לפני, זה חשוב להגיד את זה. כן. אז בתקופה שהוא עוד הגן, אני כבר חשבתי שהמהלכים שעושים בזמנו שר שקד הם מוצדקים לשינוי מערכת המשפט. תקשיב, אני העליתי אתמול פוסט, שבו אני אומר שאני חושב שהחוק החדש של הוועדה, של שינוי הרכב הוועדה לשופטים באופן ההצבעה שהתנהל, אני חושב שזה חוק טוב. אתה לא מבין איזה קיתונות של זעם חטפתי. עכשיו, בטח חטפת מהשמאל. מהשמאל, אבל גם מהימין, כי בפוסט הזה כתבתי, אני לא חוסך את שבטי מביבי. אני כן חושב שזה פשוט הזוי, שזה מה שעכשיו הממשלה מתעסקת בו, במקום, איך מישהו אמר, היה לילה לבן על החוק הזה. מתי היה לילה לבן על החטופים? לילה לבן, כל הח"כים בכנסת, ועד שיצא עשן לבן, יצטרכו להעביר את החוק. הלוואי שזה עושים את זה על החטופים. זה המצב שלנו כרגע. אפרופו הסחות דעת. בעיניי זה לא נכון להתעסק בזה עכשיו. אבל החוק בפני עצמו, אני מסכים איתו לגמרי. יש אדם בשם פרופסור משה אליה כהן, אתה יודע מי זה? היה פה. כן, היה פה. בוודאי, כן. הוא אמר פה שישראל כבר איננה דמוקרטיה, בדיוק בגלל עניין בחירת השופטים. כמו שאני לא חושב שהפכנו לדיקטטורה בגלל החוק הזה, אני לא חושב שאנחנו דיקטטורה בגלל שאין את החוק הזה. אני לא קונה את הסיפורים האלה, די. הקיצונים, אני לא מתחבר אליהם. ומשה, והיו לי כמה התחככויות איתו בזה, יש לו הצעה, הרפורמה שלו, בסדר? הוא התנגד לרפורמה. בצדק, זו הייתה רפורמה פסיכופתית לחלוטין, עם משהו שהיא הזיה. אז הנה, האיש הזה, שעכשיו הוא ממש, הוא אז היה, תעשו את החשבון למה. אבל הרפורמה שמשה מציע, זו רפורמה מעולה. אני לא מתחבר לבאדם בכלל, הוא בעיניי בחודשים האחרונים, הוא נהיה טרללה, כל הדיבורי דיפ סטייט וזה, בעיניי זה אנשים שהולכים כובע אלומיניום על הראש, זה הרמה שלנו. אני לא מתחבר לכל הקיצונים, אני לא מתחבר. אל תספרו לי שהמדינה נכחדת, לא מכאן ולא מכאן. אנחנו נכחד לא על המשפטים, זה קשקוש. ולא על איך הוא קורא לזה? יורוסטרי? כן, יורוסטוקרטיה. חייבים למצוא מילה אחרת, זו מילה לא קליטה. לא על זה ולא על השופטים, אנחנו כבר קיבלנו דוגמה על מה אנחנו יכולים להיכחד. אנחנו יכולים להיכחד, אנחנו מתעסקים בדברים האלה בכל הכוח, ושוכחים מהדברים האחרים. אני חושב שהרפורמה חייבת לעבור. אני חושב ששלושת מלאכי החבלה שניסו להעביר אותה, עשו את זה בצורה כל כך גסה, אלימה. אין לי מילים לתאר את זה. לא סתם משה צעד בהפגנות נגד זה, בסדר? לא סתם. שהם פשוט, הם דפקו אותנו. הם דפקו אותנו לקבל את הסיכוי, לקבל את הרפורמה שמשה מציע. וזה בעיה שאותם אנשים שעשו את הדברים האלה, זה אותם אנשים שעכשיו מנסים להעביר את הרפורמה. כי האנשים האלה היו צריכים לעצור. באופן כללי, אולי לסיום אני אגיד את זה. אני לא מאשים בני אדם בשום דבר. רק את המנהיגים. בסדר? רק את המנהיגים. מבחינתי, השביעי באוקטובר קרה, אם אנחנו לא יודעים מה קרה, כי הם מסרבים לעשות תחקיר, שזה גם הזיה בעיניי. כן. אבל בסופו של דבר, הדברים הנוראים האלה, זה אשמת הממשלה ואחריות הממשלה. ואם הממשלה חושבת שמי שאשם זה הציבור, לא יודע מה, הקפלניסטים, טפלו בזה. אני תמיד אומר, אני ניטרלי. אם אני ניטרלי, אני לא כאן ולא כאן. אז מה אני אגיד לראש הממשלה שלי? מה אכפת לי משקמה ברסלר? טפל בה, זרוק אותה לכלא. או תקשיב לה. אבל מעניין אותי שבסוף אני לא יכול לקנות כסף עם כסף במכולת. אותי מעניין שהצבא מתפרק. אותי מעניין שהאנשים, האויבים שלנו עומדים על הגדר. אל תספר לי סיפורים למה אתה לא מצליח לשלוט. אני לא יודע מי זאת שקמה, לא יודע מי זה האחים לנשק, לא אכפת לי לא מביבי, ובטח לא מבוגי ולא מברק, וכל מיני, לא אכפת לי. אני רוצה שיהיה פה טוב. אם אתה מצליח לגרום לזה שיהיה פה טוב, אתה מנהיג טוב. ואם אתה לא מצליח לגרום לזה שיהיה כאן טוב, לא אכפת לי את מי אתה מאשים. כי כל האשמות האלה הן לא רלוונטיות. אתה צריך להאשים רק את עצמך. ואם אתה לא יכול, עם הכלים שסדרו לך על הלוח, עם כל השקמות ברסלרים, אם אתה לא יכול לגרום לזה שיהיה כאן טוב, תפנה את ההגה, ותן למישהו אחר שיכול לגרום לזה לקרות. כי אני בסוף של דבר שרוצה שיהיה כאן טוב. אני ברשותך רק אגיד את ההתנגדות. אני רוצה לשמוע את ההתנגדות. כן, שהדבר ראשון, מה יגידו התומכיו של ביבי? שדבר ראשון,
אין לו את היכולת לבצע את האג'נדה שהוא רוצה להעביר, בגלל שאנחנו נשלטים על ידי בתכלס, בתי משפט והמטכ"ל והשב"כ, שמחזיקים בגרון כביכול את הממשלה, ולא נותנים לו לפעול, שזה צריך את הרפורמה של יריב לוין. אוקיי, זוהי הטענה בדיוק למה שאתה אומר. והעניין רק גם שפשוט הממשלה בפועל, היא הקונטרה הישירה. כשאתה אומר, האשימים במחדל, זה הממשלה. אני לא יודע אם אשם המחדל. אני לא יודע מי אשם המחדל, כי הם מסרבים לחקור מי אשם המחדל. אז יש מחקר, יש תחקיר, והוא לא, כותבים לי מלא בתגובות בזה, מה עם הפצ"רית? הפצ"רית זה מי שאחראי, זה פקידות הצה"לית, הפקידות של צה"ל, פרקליטות הצבאית, סליחה, שכביכול מחזיקה בתחקיר ולא משחררת אותו לציבור, שם מופיע שרונן בר, כל בעצם האנשי השב"כ, שעכשיו אנשים רוצים להציל אותם לצאת מפיטורים, הם האשמים העיקריים. ומחזיקים את זה ולא נותנים לזה לצאת. אני קראתי לפיטורים של כל החבורה הזאת מהשנייה הראשונה. אני חושב שהחבר'ה צריכים ללכת הביתה כולל ביבי, אבל הפצ"רית, תקן אותי אם אני טועה, היא לא בתחקיר של הראיינה פוליטיקאים ובדקה מה אשמת הדרג המדיני. כן, נכון. אז איך אפשר לעשות תחקיר על מה שקרה כאן, בלי לחקור את הדרג המדיני ואיך התנהלנו מדינית בשנים האחרונות? זה נראה לי הזיה. אני מסכים. רק הטענה של תומכיו של הביבי והממשלה, יהיה שאין הלימה. כמו שאתה אמרת שאין בין טרוריסט יהודי לטרוריסט ערבי, אין שום הקשר, אין שום סימטריה. אין סימטריה בין היכולת השפעה של הממשלה ליכולת השפעה של שאר הגופים, שלא נותנים לממשלה לעשות כלום. תראי, אנשים באמת מאמינים בזה, תפנו את הכיסא ותראו איך אפשר לגרום לדברים לעשות. אני לא מקבל את זה שמנהיג אומר, אני אימפוטנט, ותצביעו לי כי אני אימפוטנט. כן, אני אשנה את זה. מה? אבל אתה לא מצליח לשנות את זה. אומר, כן. אין לי בעיה, תשנה את זה. אני גם זוכר שהתחילה הרפורמה, והתחילה בלגן, והשקל צנח, שמע לי, חברים שלי עזבו את הארץ. הרבה, יש לי הרבה חברים. כמובן, כן. אנשים לא יודעים, אני מכיר המון רופאים שעזבו את הארץ. אנשים לא מבינים שבסופו של דבר, מה זה? שילכו. כן. שילכו. מה אתם מפגרים? מה זה שילכו? אנחנו צריכים את האנשים האלה. אתה, כאילו, בשם האג'נדה שלך, אתה מוכן להפסיד? אז בסופו של דבר, אני זוכר שבהתחלה, אני גם העליתי סרטון, שבו אמרתי לביבי, תקשיב, זה הכל עליך. טפל בזה, טפל בזה. אני מבין שעושים לך בעיות, אני מבין שיש כאן הפגנות, טפל בזה. הדבר שאני לא מקבל, זה, אני קיבלתי את הזכות לשלוט, וזכותי להעביר איזה חוק שאני רוצה. אני פשוט לא מקבל את זה מהסיבה הפשוטה. זכותך לעשות את זה חוקית, בהצלחה. אבל אם אתה לא מצליח לעשות את זה, זאת אשמתך. כי מי כאן מחר, יעלה כאן יאיר לפיד, והוא יבטיח לבוחרים שלו, שהדבר הראשון שהוא עושה הוא מגייס את כל החרדים. ויום למחרת הבחירות, זה מה שקרה אגב קרה עם לוין, אותו הדבר. יום למחרת הוא מציג את הרפורמה שלו, שהוא הולך לגייס את כל החרדים. כל בני 18 עד 30 שלו. מה יקרה למדינה הזאת? המדינה הזאת תעלה באש ותשרף. ואז יאיר לפיד יגיד, אבל חברים, זה היה מצב, זה מה שהתחייבתי, אתם מונעים ממני לעשות את זה. אתה יודע מה אני אגיד? בתור בוחר שלו, למרות שאני לא בוחר ביאיר, אני אגיד לו, זה לא מעניין אותי. אתה אחר למדינה, המדינה נשרפה. כן. תמצא דרך לעשות את זה, או שאל תעשה את זה. אבל אתה לא יכול לשרוף מדינה, בגלל שאתה לא מצליח לקיים את האג'נדות שלך. זכותך לעשות את זה. אבל בסופו של דבר, אני רוצה לצאת החוצה ולראות מדינה שהיא לא בוערת. תגרום לזה לקרות. ואם אתה לא יכול לגרום לזה לקרות, אל תאשים אף אחד שהרצפה עקומה. כי זה באמת גישה של לוזרים. הפסדנו בגלל שלא נתנו לנו לנצח. איזה גישה זו? עד היום אני לא תופס את זה. מבין, ואנחנו כנראה לא נפתור את זה היום, לצערי, אבל באמת יש פה הרבה מאוד, זה נושא לשיחה שלמה נוספת שאני כן אשמח לעשות בשמחה אם תרצה בעתיד. אז בגדול הגענו לסיום, אני כן אשמח בכל זאת להציע, או אם תרצה לעשות עוד משהו ככה לסיום. אתה רוצה קלפים לראות? לי אין. יש לי, אני לא מסתכל לי חפיסת. מה שאתה רוצה לעשות, אני... תראה, אומן חושים שמסתובב בלי חפיסת קלפים, זה כמו הפקרת נשק. זה חמור מאוד, מאוד מאוד. קדימה. קח את החפיסה, תערבב אותה. אתה יודע מה? אחד מהדברים שאני עכשיו עובד על מופע חדש, זה לא פרסומת, בסדר? פשוט אני... לא, אין לי בעיה, אני לא יכול לפרסם, כי עוד לא יצאנו, זה רק ייקח עוד חודש, חודשיים. אבל שבו אני בעצם נותן לאנשים אחרים לעשות מה שאני עושה, אוקיי?
אז בואו ננסה לעשות את זה. אוקיי. יאללה. אני מקווה תביא. שחבבתי טוב. תגיד לי קלף כלשהו, איזה קלף שאתה רוצה. להגיד אותו? זה לא חפיסה מלאה, אני רוצה לראות שהוא כאן, כי יש מצב ש... אס פטרוזיליה, מה שנקרא. מה שקרה, אסטילטן. אסטילטן. כאילו כמו הסימן, איפה זה? כמו הסימן הזה. כן. אוקיי, הוא אמור להיות איפשהו כאן. תסתכל. אתה יודע איפה הוא? לא. אני אומר שאתה יודע איפה הוא. זהו, אני סיימתי. תראה, שים את החפיסה שם, על השולחן. כאן, בדיוק, לידך. יפה. תחשוב שהיית יכול עכשיו, אמרת קלף כלשהו, ראית את כל הקלפים זריז, אז ראית אותו, אתה פשוט לא יודע שראית אותו. זאת אומרת, אם הייתי עכשיו יכול להיכנס למוח שלך ולהעיט את הפריימים, הייתי מוצא את התמונה הזו בתוך המוח שלך, פשוט היא לא נגישה אליך כרגע. תחשוב שהיית יכול לחתוך את החפיסה לתוך קלף שכרגע אמרת. איזה יכולת זה מגניב? אני חושב בקלף, אז אתה יכול לעשות את זה. אז זה משהו, אתה הולך עכשיו לחתוך את החפיסה לקלף שאתה רק חושב, רגע, אם עכשיו אתה תעשה את זה, אני אומר לך, אתה תיכשל. למה? כי אתה כל כך מכוון לדבר הזה, הדרך לעבוד עם הלא מודע זה להקיף מסביב. לכן אנחנו ננסה להגיע אליו בערך. מה הכוונה? השיטה הזאת שיטה נורא ידועה, אתם מוזמנים לנסות בבית, קוראים לזה הרבה, מעט, אחד. טיק, טיק, טיק. הרבה, מעט, אחד. מה הכוונה? תחשוב על הקלף שלך, מה אמרת? אס פטרוזיליה, אס ליטן. קח הרבה קלפים ליד שלך. תחזיק אותם ביד השנייה. יפה. עכשיו, מעט. תחזיר מעט קלפים. קח קצת מעט קלפים, תחזיר בחזרה. ולסיום אמרנו אחד. תחזיר אחד בחזרה לשם. פר, הרבה, מעט, אחד. תחשוב שעכשיו הצלחת לסגור על הקלף, על האסטילטן. תהפוך. לא. מה? תראה לצופים. איך זה הגיוני? עכשיו, איזה מגניב, יש איזה כוח, גם לקלפים, יש איזה כוח מטורף, כי אתה מחבר קלפים באומנות חוצים. מה, זה לא עכשיו כל הקלפים אסטילטן? מה קורה? זה לא יכול כל קלפים, כי זה קלף שרצית. איך זה הגיע? אני בהלם. וואו. מה, איך מתקדמים מפה עם החיים עכשיו? עוצרים רגע ונהנים. וואו, מדהים. טוב, זה היה סיום מדהים. תודה. טוב, ממש תודה לך, נמרוד, היה תענוג. גם לי היה כיף גדול. כבוד גדול שהגעת, ממש תודה. תודה רבה. יפה מאוד.